ערב טוב, מקווה שאתן מרגישות טוב והכל בסדר וכן הלאה. בפתח דבריי אני רק רוצה לומר שהווי-פיי, האינטרנט הנייד, עשה לי קצת בעיות ביום ראשון, מאז אני חושד בו. אם בטעות אני אתנתק, זה לא כי השתעממתי או משהו כזה, אלא כי האינטרנט נפל. חכו לי פה ואני אחזור תוך דקה או שתיים. אני אפתח לי איקס, חבל שלא עשיתי את זה בשתי הדקות האלה שחיכינו עד שנתחיל, ואני אעשה את זה עכשיו. אני ארשום שאנחנו בבדידה 2. אם אני לא טועה, אנחנו כבר הרצאה 10, נכון? הרצאה 10 או 11? 10. 10, סבבה. כן, היה לנו חנוכה הפסקה 1 באמצע, נכון? כבר הרצאה 10, יפה, גם מספר דו-ספרתי של הרצאות, אנחנו באמת מתקרבים כבר לקראת סוף הקורס. נראה כשמור גם את הליקס. שנייה. בידה 2, תפשין פי א', סבבה. אוקיי. טוב, אני אשתף אתכם את המסך, כמו תמיד. ונזכיר על מה דיברנו בפעם הקודמת, ונדבר על זה עכשיו באמת בצורה הרבה יותר רצינית. דיברנו על מה שאפשר לקרוא לו עיקרון ההכלה וההדחה. פחות או יותר, לא יודע, בואו נתגלגל, נראה כמה נספיק, כמה לא. את כל השיעור היום נשקיע בעיקרון הזה ובכמה מסקנות שאפשר להוציא ממנו. מה שאני רק רוצה לומר, אחרי שבוע שעבר שעשינו ככה הרצאה קצרה, ולפני שבועיים שהיה חנוכה אז בכלל לא למדנו, חוזרים למסלול הרגיל, אז התכנון שלי הוא לעשות שעה ורבע, כלומר עד 7:20, רבע שעה הפסקה, ואז או ללמוד עד נגיד 8:35, כן, עוד שעה, בסך הכל שעתיים ורבע. כמו שאנחנו צריכים לעשות, אם בא לכם קצת יותר הפסקה, לחלק את ההפסקה טיפה אחרת, אתן יודעות, תאמרו לי, ונעשה את זה, ושוב, כרגע שעה ורבע, רבע שעה הפסקה, ועוד שעה של למידה, שכבר כמעט 5 דקות הלכו לנו בכל מקרה. אז מה דיברנו על עיקרון ההכלה וההדחה? איך אנחנו מחשבים כמה איברים יש באיחוד של קבוצות? אז רשמנו מפורשות את המקרים של שתי קבוצות ושל 3 קבוצות. אם אנחנו רוצים לשאול את עצמנו כמה איברים יש באיחוד של A1 ו-A2, אז דיברנו על זה, גם ציירנו את זה יפה בסוף השיעור הקודם. אני כאילו סופר את כל האיברים שיש בקבוצה אחת ומוסיף את כל האיברים שיש בקבוצה השנייה. את האיברים שנמצאים גם פה וגם פה, כלומר את האיברים שנמצאים בחיתוך, ספרתי ככה פעמיים, ולכן אני מוריד אותם פעם אחת. אנחנו בעצם צריכים להוריד מכאן את A1 חיתוך A2. אם אנחנו רוצים לרשום את המקרה המפורש לשלוש קבוצות, בואו נעשה את זה גם. אז אנחנו נרשום שנייה את הייחוד. A1, ייחוד, לא, זה בעברית, עושה את זה באנגלית. ייחוד A2, ייחוד A3. אז שוב, אנחנו מחברים כל אחת מהקבוצות הבודדות בנפרד, כלומר, הגודל של A1, מוסיפים לו את הגודל של A2, ומוסיפים לו את הגודל של A3. שוב, כל אחד מהאיברים שנמצאים בשתי קבוצות, ספרנו פעמיים, ולכן אנחנו צריכים להוריד את כל החיתוכים של שתי קבוצות, כלומר להוריד את A1 חיתוך A2, ולהוריד את A1 חיתוך A3, ואת A2 חיתוך A3, ככה כל החיתוכים. לבסוף, כל האיברים שנמצאים בכל הקבוצות, כלומר,
A1, חיתוך A2, חיתוך A3, גם פה וגם פה וגם פה, אנחנו ספרנו אותם 3 פעמים בכל אחת מהקבוצות, וגם הורדנו אותם 3 פעמים בכל אחד מהחיתוכים, ולכן כדי לסיים את הסיפור הזה, את התמונה השלמה של כמה איברים יש באיחוד של 3 קבוצות, אנחנו צריכים להוסיף את כמה איברים יש בחיתוך של כולן למה שכבר רשמנו. רגע, רגע, פוס משחק. למה זה מסתדר לי פה? נוחק את זה מלכתחילה. A1, חיתוך A2, חיתוך A3. ואת כל זה שוב, רשמנו כבר בשבוע שעבר, גם ציירנו את כל הדברים האלה עם דיאגרמות ון, ראינו מה פה, מה לא פה. מעבר ללרשום מפורשות את שני המקרים האלו של שתי קבוצות ושל 3 קבוצות, אנחנו גם אמרנו באופן כללי מה קורה כשיש מספר כלשהו של קבוצות. אז באופן כללי, כשאנו רוצים לחשב את הגודל, העוצמה, כמו שחושבים שנקרא, של איחוד של הרבה קבוצות, A1, איחוד A2, איחוד, וכן הלאה וכן הלאה, עד שמגיעים לאיזושהי AN, אנחנו עושים את זה באופן הבא. מחברים, שאני שומע את המשפט הזה, אנחנו עושים זאת באופן הבא. מחברים את כל הגדלים של קבוצה אחת, קבוצות בודדות, A1 ועוד A2 ועוד A3, מורידים את כל החיתוכים, יותר נכון את כל הגדלים של חיתוכים של שתי קבוצות, מוסיפים את כל הגדלים של חיתוכים של 3 קבוצות, אפילו בעברית, תדעי מה 3 קבוצות, לא במספר. שנייה. מורידים חיתוכים של 4, מוסיפים של 5, מורידים 6, וכן הלאה וכן הלאה. כל פעם מוסיפים, מורידים. מוסיפים, מורידים, עד שנגיע לסוף הסיפור, לחיתוך של כולן, עד שנגיע אל מי שרשמנו כבר שמה, A1, חיתוך A2, חיתוך, AN. האם את החיתוך הזה אני מוריד או מוסיף? זה תלוי. כמו שאנחנו מבינים פה, שכשמדובר על מספר זוגי של קבוצות, שתי קבוצות, 4 קבוצות... זה לא תלוי אם אין זוגי או אין זוגי? אז בדיוק, זה מה שאני אומר, נכון מאוד. אם מדובר על מספר זוגי של קבוצות, שתי קבוצות, 4 קבוצות וזה, אנחנו מורידים את החיתוך שלהן, אז אנחנו רואים שאם מדובר במספר זוגי של קבוצות שמשתתפות בחיתוך, שתי קבוצות, 4 קבוצות וכיוצא בזה, אנחנו מורידים אותו, או מורידים את הגודל של החיתוך, או את החיתוך בפשטות, ואם מדובר במספר אי-זוגי של קבוצות שמשתתפות אצלנו במשחק, שוב, כשמדובר על קבוצה אחת, 3 קבוצות, וכן הלאה, אנחנו מוסיפים אותו. ולכן אני לא יודע אם אני מוריד או מוסיף את זה, זה תלוי כמה קבוצות יש. למשל, בדוגמה הראשונה שכן רשמנו מפורשות, כשיש לנו שתי קבוצות, החיתוך הוא של 2, אז צריך להוריד אותו, כי זה מספר זוגי. מספר זוגי אמרנו מורידים. כששורה מתחת יש לנו 3 קבוצות, אז החיתוך של 3 קבוצות, חיתוך של מספר איזוגי של קבוצות, אנחנו צריכים להוסיף אותו. מדובר פה על מספר איזוגי של קבוצות. אז באופן כללי, אני לא יודע אם אני מוריד את זה או מוסיף את זה, אני צריך להוסיף, להוריד, להוסיף, להוריד, עד שאני מסיים. סיימתי במספר זוגי, אני מוריד. סיימתי במספר איזוגי, אני מוסיף אותו. אז זה לא נכון רק, שוב, זה לא נכון רק למי שאני מסיים בו. זה נכון לכולם. כל עוד זה מספר איזוגי, קבוצה אחת, כמו אלה,
שלוש קבוצות כמו זו, אני מוסיף, כל עוד זה מספר זוגי, למשל פה שתי קבוצות, אני מוריד את החיתוך הזה. לכן, אם רוצים לרשום בכל זאת איזושהי נוסחה אחת להכלה והדחה, כלומר לרשום גם את הדבר הזה באיזושהי נוסחה, אז צריכים להיות טיפה יצירתיים, בעצם איכשהו להתאים את הסימן לחיתוכים שאנחנו מורידים ומוסיפים. אז אם רוצים, אפשר לרשום את הדבר, אפשר לרשום זאת באופן הבא, אבל לא נראה לי שזה דחוף כל כך. אני רוצה, זה גם הופיע בספר, אבל הספיקו לנו המקרים של התכלס. לא באמת צריך לזכור את הנוסחה, לזכור את מה שרשמנו בעברית. תוריד, תוסיף, תוריד, תוסיף, תוריד, תוסיף, וזה יהיה בסדר. מה אנחנו עושים? אנחנו מחברים את כל הקבוצות, את כל הגדלים של קבוצות. כלומר, עושים סכום על כל הקבוצות, כל ה-AI. ואז אנחנו מורידים את כל החיתוכים, אז פחות כל החיתוכים האפשריים. AI, חיתוך AJ. לא יודע, שתי קבוצות שונות, אנחנו חותכים אותם, את כל החיתוכים האלה אנחנו מורידים. פה למשל הורדתי שלושה, כן? יהיו לי שלושה אפשריים. אני יכול להוסיף את כל החיתוכים של שלוש קבוצות. כלומר, להוסיף את הסכום של AI, חיתוך AJ, חיתוך AK. וכן הלאה וכן הלאה. מינוס, מינוס, מינוס זה. מה קורה באיבר האחרון? אמרנו שאם מספר הקבוצות הוא זוגי, אז דווקא מדובר במינוס, ואם מספר הקבוצות הוא אי-זוגי, אז מדובר בפלוס. כלומר, במה אני צריך לכפול את החיתוך האחרון, שאליו אנחנו מגיעים בסוף, כדי שיתאר את מה שאמרנו, כדי שיתאר מינוס כשאין מספר הקבוצות הוא זוגי, ופלוס כשאין הוא אי-זוגי, אז אני מכפיל אותו במינוס 1 בחזקת n ועוד 1. ככה, אם n הוא זוגי, אז המעריך הוא אי-זוגי, ואז זה מינוס. כשהוא זוגי אני רוצה שיהיה מינוס. כש-n הוא אי-זוגי, אז המעריך הוא זוגי, ויוצא לי פה פלוס. ולכן שוב, אם אני רוצה לרשום את זה באיזושהי נוסחה סגורה, לא רק בעברית, איך אני מדבר על האיבר האחרון, איך אני מקודד, מתרגם לשפה המתמטית, את העובדה שכשזה זוגי זה מינוס, וכשזה אי-זוגי זה פלוס, אני מכפיל במינוס 1 בחזקת n ועוד 1. שוב, זה פחות קריטי הרישום הזה, כן חשוב לזכור איך עושים את זה. כן חשוב לזכור שאני מוסיף, מוריד, מוסיף, מוריד, ככה עד שאני מסיים ומגיע לסוף. הגעתי לסוף בפלוס, מחבר כמו פה. הגעתי במינוס, מוריד כמו פה, עם זה אין בעיה. הנוסחה עצמה, שוב, אפשר לרשום, אבל זה באמת פחות קריטי. אם כבר, אז כבר, ורוצים לדייק בנוסחה שלנו עד הסוף, אז החיתוכים שאנחנו לוקחים, הם תמיד חיתוכים של קבוצות שונות, נכון? אני לא אקח בתור חיתוך של שתי קבוצות, את A2, חיתוך A2. תמיד החיתוכים שאני לוקח, הם של קבוצות שונות. ולכן אם רוצים לדייק יותר אפילו בנוסחה, אפשר להסתכל על הסכומים, ולציין שהחיתוכים שאנחנו לוקחים, הם באמת חיתוכים של קבוצות שונות. למשל, יש לי פה AI חיתוך AJ, אז לציין ככה למטה בקטנה, ש-I ו-J זה לא אותו אחד. כדי שבאמת יהיה חיתוך של שתי קבוצות שונות, ולא בטעות אותה קבוצה. ופה אני לוקח חיתוך של שלוש קבוצות, אז לציין ש-I ו-J הם שונים אחד מהשני, כי לא יודע, שום משהו כזה, נערף, I שונה מ-J, שונה מ-K. לא יודע. אם רוצים דייק, אז אפשר לדייק עוד קצת, כן? החיתוכים לא יציין בתוך הנוסחה שבאמת לוקחים קבוצות שונות בכל פעם ולא בטעות חותכים קבוצה עם עצמה. אבל שוב, כל הרישום הזה, כמו שכבר אמרתי, פחות קריטי. מה שיותר קריטי זה לזכור בפועל איך מבצעים את החישובים האלה. אז אני רוצה... אבל השאלה זה יכול לקחת מלא זמן, כאילו. שוב, השאלה היא כמה זמן יש במבחן? וכמה זמן יש לנו כדי לפתור את זה, כן? בוודאי שאם עכשיו ניתן שאלה של, בואו תחשבו איחוד של 10 קבוצות, וכל אחת מהקבוצות היא שונה, כאילו אי אפשר לעשות להבין מה קורה, אם עושים שלב או שניים, צריך לחשב כל אחת בנפרד, בוודאי שזה לא ייגמר. כן, לכן את השאלות שאנחנו מקבלים, הן השאלות שאפשר לפתור בזמן סביר. הן לא תהיינה שאלות של שורה, צריך לעבוד פה גם אם זה מקרה של
שלוש, ואפילו מקרה של שתיים דורשת עבודה. אבל הן תהיינה שאלות שאפשר לפתור בזמן סביר, אני באמת רוצה לעשות כמה דוגמאות, ואז לתאר כמה שימושים ומסקנות מעיקרון ההכלה וההדחה. אז לפני שנתחיל בדוגמאות ולפתור דברים, יש שאלות על מה שאמרנו עד עכשיו? אני רואה שרשמו בצ'אט. שאלו בצ'אט, למה אנחנו מוסיפים סיגמה לפני החיתוך? אז אני אסביר. אני לא מוריד הרי רק חיתוך אחד. אני מוריד פה את כל החיתוכים האפשריים. בדוגמה שעכשיו סימנו בתחלת, מה אני בעצם מוריד? אני מוריד את A1 חיתוך A2 ועוד A1 חיתוך A3 ועוד A2 חיתוך A3. אני מוריד את הסכום של כל החיתוכים. בגלל שאני מוריד את הסכום של כל החיתוכים, ולא רק חיתוך אחד, אני צריך לרשום פה סיגמה, שמתארת את העובדה שמורידים סכום, מורידים את כל החיתוכים, ולא רק איזשהו אחד או שניים. אז שוב, אני רוצה לעשות כמה דוגמאות נפוצות יותר או פחות על עיקרון ההכלה וההדחה. מי שרוצה אולי להסתכל על תרגילים, לא יודע אם נעשה בדיוק את התרגילים האלה, אולי נעשה אחד מהם ואז נזרום עם האחרים. מדובר על עמוד 103 בספר, אז אפשר, סתם, תראו כדוגמה פשוטה. דוגמה פשוטה, אבל נעשה קצת דברים קצת יותר מעניינים. יש לי שאלה, עיקרון ההכלה וההדחה? זה המשך של כללי מניעה בסיסיים מקומבינטוריקה, שזה לא קשור לזה? זה עדיין בתוך קומבינטוריקה. כי היה לנו שם את עיקרון הסכום ועיקרון המכפלה וכל זה, זה כאילו קשור אליהם? שוב, כל הנושאים האלה הם תחת הכותרת הגדולה של קומבינטוריקה. כשהתחלנו נושא הקומבינטוריקה בהרצאה 7, אמרנו מה אנחנו רוצים לעשות? לספור כמה איברים יש בקבוצות. אנחנו עדיין עושים את זה, נכון? אנחנו עדיין סופרים איברים בקבוצה, אז אנחנו עדיין בתוך קומבינטוריקה. תודה. אז דוגמה פשוטה, אני לוקח משהו מהחוברת, אחרי זה אני אעשה דברים קצת שונים, למרות שגם מופיעים פה, אבל צריך להסביר עליהם יותר. אז בקרב 100, סתם אני אומר מה שרשום שם, אומנים, יש לנו 30 אומנים מנגנים, יש 30 נגנים, יש 25 ציירים, ויש 8 שהם גם נגנים וגם ציירים. זה מבחינת השאלה שלנו. עכשיו אנחנו שואלים כמה אומנים הם לא נגנים ולא ציירים. אז בואו ננסח את הדברים כמו שאנחנו יודעים לתקוף אותם. בואו נסמן בנגיד A1 את קבוצת הנגנים וב-A2 את קבוצת הציירים. אנחנו יודעים שהגודל של A1 זה 30, והגודל של A2 זה 25. מהי קבוצת האומנים שהם לא נגנים ולא ציירים? לא ב-A1 ולא ב-A2. אז קבוצת האומנים שהם לא נגנים ולא ציירים היא המשלים, בוא נשום את זה עם קו למעלה, של A1 איחוד A2. לא רוצה לא את זה ולא את זה. לא נגן ולא צייר, לוקח את האיחוד, כל הנגנים והציירים, ומסתכל על המשלים. לפי עיקרון המשלים, אנחנו רוצים הרי בשאלה לדעת מה הגודל של הקבוצה הזאת, לדעת כמה אומנים יש שהם לא זה ולא זה. אז לפי עיקרון המשלים, מה הגודל של A1 איחוד A2 משלים? אני צריך לקחת
את כל האומנים, שאצלנו זה 100, ולהוריד את קבוצת כל האנשים שהם או נגנים או ציירים. מ-100 להוריד את A1, ייחוד A2. אבל מה לגבי השמונה שהם גם נגנים וגם ציירים? הם נמצאים בתוך הקבוצה הזאת, נכון? כאילו, זה לא שזה קבוצה נפרדת. לא, לא, לא. הם גם וגם. אוקיי, תודה. אז הזיכרון המשלים מאפשר לי לחשב את מה שאני רוצה לחשב באמצעות 100 פחות האיחוד. ואיך נחשב את האיחוד? את האיחוד נחשב עם עיקרון ההכלה וההדחה. את האיחוד נחשב באמצעות עיקרון ההכלה וההדחה. ממש רשמנו את זה פה למעלה, אז אפילו כאן, אז בואו נעתיק את זה. אוקיי, יפה. לפי מה שרשמנו בשאלה הזו, ואיך שהגדרנו את הקבוצות A1 ו-A2. A1 זו, נו, יש אפילו שונות זה בעברית, בסדר? לפי הסימונים שלנו, A1 היא קבוצת הנגנים, ולכן לפי הנתון, ב-A1 יש 30 אנשים. כמו כן, אמרנו A2 היא קבוצת הציירים, ולכן לפי הנתון, A2 זה 25. בואו נרשום את זה גם. מה תהיה עכשיו? הקבוצה A1 חיתוך A2. A1 חיתוך A2 היא קבוצת האומנים שהם גם ב-A1, גם נגנים, וגם ב-A2, גם ציירים. וכאלו יש, לפי הנתון, 8. אז A1 חיתוך A2 היא קבוצת האומנים שהם גם נגנים וגם ציירים, ולכן, לפי הנתון, הגודל של A1 חיתוך A2 זה 8. בואו ניקח את מה שהבנו ונציב אותו בנוסחה של עיקרון ההכלה וההדחה. אז האיחוד שווה לסכום פחות החיתוך. במקרה שלנו האיחוד שווה ל-30 פלוס 25 פחות 8. 55 פחות 8 זה 47. אם אני טועה אז מכילה. בסדר? אני מקווה שאני צודק. עכשיו, לפי עיקרון המשלים, אנחנו יודעים למצוא את הגודל של המשלים. בואו נרשום את זה. נעתיק את זה מפה. מאה פחות הגודל של הייחוד, 100 פחות 47 זה 53. כלומר, לשאלתם, יש לנו 53 אומנים שהם לא נגנים ולא ציירים. שאלות על הדוגמה הזו? אוקיי. אני רוצה לעשות דוגמאות נוספות, דברים קצת יותר מעניינים. הדוגמה הבאה, אולי נעשה אפילו שתיים כאלה, אני רוצה לשאול את השאלה הבאה, בסדר? כמה מספרים
מבין המספרים 1, 2 וכן הלאה עד, לא יודע, 1,000, בסדר? כדוגמה. לא מתחלקים, אפשר גם כן מתחלקים, זה לא כזה קריטי. ב-3, וגם לא מתחלקים ב-5, וגם לא מתחלקים ב-7. אפשר גם לשאול כמה מספרים מתחלקים ב-3, או מתחלקים ב-5, או מתחלקים ב-7, אבל פה אני כאילו עושה גם ניסוח דומה לניסוח של הדוגמה שעשינו עכשיו, כאילו לעשות לא ולא ולא, ואז להסתכל על המשלים, ואז במשלים יש איחוד וצריך לעשות החלה והדחה. ועכשיו נעשה את זה גם ישר בתור האיחוד, זה לא כזה קריטי לי. כדי לדעת לפתור שאלות כאלה, אנחנו צריכים טיפה להבין מה זה בכלל אומר שמספרים מחלקים מספרים אחרים, וכמה כאלה יש. אז כדי לדעת, לפתור, לענות על השאלה הזו, כדי לדעת לענות על שאלות בסגנון כזה, ששוב, כמה מספרים מתחלקים ולא מתחלקים, אנחנו נעזר, זאת אומרת זה ככה, בעובדה הבאה. כמה מספרים מבין המספרים מ-1 ועד לאיזשהו n מתחלקים במספר כלשהו k, משהו פשוט k, מתחלקים ב-k, אז התשובה היא n חלקי k, אבל n חלקי k זה לא תמיד מספר שלם. לא יודע, יכול להיות ש-n זה 20 ו-k זה 3. 20 חלקי 3, וואלה, זה לא מתחלק. מה שאנחנו עושים, אנחנו עושים n חלקי k, ומעגלים אותו כלפי מטה. בסדר? כלומר, הסוגריים האלה שיש להם את החלק של הריבוע רק למטה ולא למעלה, נקראות ערך שלם תחתון. בוא נאמר את זה. כלומר, ערך שלם תחתון של n חלקי k, מה זה ערך שלם תחתון? זה להגל אותו כלפי מטה. להגל את זה כלפי מטה. מה זה שוב להגל כלפי מטה? זה להסתכל על המספר השלם הקרוב ביותר אליו, אבל מלמטה, שיהיה קטן יותר. למשל, כמה מספרים מבין המספרים מ-1 עד 1,000, שכבר רשמנו למעלה, מתחלקים ב-3, אז כאן, מבחינת הסימונים שרשמנו שורה למעלה, n זה 1,000, אני מסתכל על המספרים עד 1,000, k זה 3, אני שואל האם הם מתחלקים ב-3, ולכן יש n חלקי 3, כשמעגלים אותו כלפי מטה, מספרים כאלו. אז 1,000 חלקי 3, 1,000 חלקי 3, כשאני קודם כל מחלק, או לפני העיגול, יוצא לי 333 ושליש, נכון? אם בא לכם לשום ככה עם עשרוני, אז זה גם בסדר. מה עושה שוב? הסוגריים האלה שיש להם רק למטה שפיץ, הסוגריים של ערך שלם תחתון, אמרנו מעגלים כלפי מטה. כלומר, את כל מה שאחרי הנקודה מעיפים, ואנחנו נשארים 333. אז יש 333 מספרים כאלו. מספרים בין 1 לבין 1,000 שמתחלקים ב-3. אם הייתי רוצה לדעת כמה מספרים בין 1 ל-2000 מתחלקים ב-9, הייתי עושה 2000 חלקי 9. כמה מספרים מ-1 עד 500 מתחלקים ב-12, 500 חלקי 12. את כל המספרים מ-1 ועד n, חלקי מה שאני רוצה שיתחלקו בו, n חלקי k, אני צריך לעגל את זה כלפי מטה, כי זה אולי לא יוצא מספר שלם. אם זה מספר שלם, אז העיגול שלו לא עושה כלום. משאיר אותו אותו דבר. יש שאלות על מה שרשמנו עכשיו? אז זה דבר ראשון. כמה מספרים מ-1 עד n מתחלקים ב-k?
דבר שני שאנחנו צריכים להבין, זה מה זה, מה, מה זה אומר שמספר מתחלק גם בשלוש וגם בחמש. כן, באופן כללי, מה זה אומר שמספר מתחלק בשני מספרים ראשוניים? שלוש וחמש למשל, הם מספרים ראשוניים. אז דבר שני, נשים לב שמספר כלשהו, כן? מתחלק גם, קודם כל דוגמה פשוטה, מספר מתחלק גם בשלוש וגם בחמש, אם ורק אם הוא מתחלק בשלוש כפול חמש, שזה 15. באופן כללי, מספר כלשהו מתחלק בשני ראשוניים, לא רק 3 ו-5, אלא כל שני ראשוניים, שאפשר לקרוא להם פי 1 ופי 2, אם ורק אם הוא מתחלק במכפלה שלהם. פי 1 כפול פי 2, ואפשר ללכת אפילו עוד צעד קדימה, ולומר שזה נכון לא רק לשניים, אלא גם להרבה, בסדר? ואפילו יותר מזה, יותר על כן, מספר מתחלק בראשוניים, פי 1, פי 2, וכן הלאה וכן הלאה. עד שמגיעים ל-PN, אם ורק אם הוא מתחלק במכפלה שלהם. פי 1 כפול פי 2 כפול כפול כפול, עד שמגיעים ל-PN. לכן, אם למשל אני רוצה לדעת כמה מספרים מתחלקים גם ב-3 וגם ב-5 וגם ב-7, להתחלק גם ב-3 וגם ב-5 וגם ב-7, זה כמו להתחלק ב-3 כפול 5 כפול 7. ובדוגמה הספציפית שאמרתי עכשיו, 3 כפול 5 כפול 7 זה 105, לכן לשאול כמה מספרים מתחלקים ב-3 כפול 5 כפול 7, כמה מספרים מתחלקים ב-105, זו שאלה שאני יודע את התשובה עליה. עושה חלקי ה-105 ורושם מה שיוצא. אז אלו דברים שאנחנו בעצם כבר יודעים לעשות, ולכן עם שני הדברים האלה, כמה מספרים מבין אחד הם מתחלקים ב-K, והעובדה של להתחלק בכמה ראשוניים, פירושה, לא פחות ולא יותר, זה אם ורק אם, להתחלק במכפלה שלהם, מאפשרת לנו באמת לענות על שאלות בסגנון הזה, באופן די גורף. כלומר, אם במקום 1000 הייתי רושם פה מספר אחר, ואם במקום 3, 5 ו-7 הייתי רושם ראשוניים אחרים, 13 ו-19 ו-23 ולא יודע מי, הייתי יודע לענות על השאלה, בדיוק באותו אופן שבו נענה תכף על השאלה הזאת שרשמנו פה, עם שתי העובדות שציינו עכשיו. דווקא ראשוניים? דווקא ראשוניים. אם לא ראשוניים, זה לא בהכרח עובד. זה יותר בעיה. אז מה עשינו לא ראשוניים? אם הם לא ראשוניים, אז אולי נאמר בהמשך, אבל אני חושב שהשאלות שתקבלו בתור מי שכותב את המבחן, אני יכול די להבטיח את זה, תהיינה על מספרים ראשונים, נסתם תקבלו שאלות שאתן יודעות לענות עליהן. אפשר להכניס את זה גם למקרה שבו המספרים לא ראשונים, אבל זה דורש קצת ידע בתורת המספרים, לא יודע אם אנחנו צריכים להתחיל לדבר על זה, כי זה באמת לא המקום ולא הפלייס, מה שנקרא, זה לא הנושא של הקורס, אבל אם זה מעניין, אז נוכל רק להעיר אחרי שנעשה את הדוגמה הזאת. אז בואו נחזור באמת לדוגמה שלנו, אז נחזור לשאלה, את נוכל לענות על השאלה, שוב, השאלה זה זה, כן? בואו נסמן שיהיה לנו קבוצה שלנו מה לעבוד, אז נסמן ב-A1 את קבוצת כל המספרים מבין המספרים 1 עד 1000, שמתחלקים ב-3, אני נוסיף את המילה הזאת פה, זה יותר רגיוני, שמתחלקים ב-3, ב-A2 בואו נסמן את קבוצת כל המספרים שמתחלקים ב-5, וב-A3 את כל אלה שמתחלקים ב-7. אז שנייה אני אעתיק את זה ברשותכם, ואז רק מתקן
את האינדקסים. אז ב-A2, את קבוצות כל מספרים שמתחלקים ב-5 בין המספרים 1 עד 1000, וב-A3, את קבוצת כל המספרים שמתחלקים ב-7 בין המספרים 1 עד 1000. אנחנו רוצים את כל המספרים שלא מתחלקים, לא ב-3, לא ב-5 ולא ב-7. כלומר, אנחנו רוצים לחשב את הגודל של המשלים של הייחוד הזה. אז שוב, אמרתי, זה מנוסח באופן די דומה לדוגמה הקודמת, כאילו קודם תעשה עיקרון משלים ואז תחשב את הייחוד לפי עיקרון ההכלה וההדחה. אז אנחנו מעוניינים, זה מה ששאלו בשאלה, כן? במספרים שלא נמצאים באף אחת מהקבוצות, אלו שלא מתחלקים ב-3, או כמו שאוהבים להגיד בעברית, לא מתחלקים לא ב-3, לא ב-5, ולא ב-7. כלומר, אנחנו רוצים לדעת מהו הגודל של המשלים, לא, עכשיו את הסוגריים אחרים, סוגריים של גודל, מהו הגודל של המשלים של האיחוד שלנו. אז בואו נשמע את המשלים, אוברליין, A1, איחוד A2, איחוד A3. אז קודם כל, לפי עיקרון המשלים, אנחנו יודעים שהגודל הזה, בואו נעתיק אותו, של המשלים, זה סך כל המספרים, שאצלנו זה 1000, פחות האיחוד עצמו, פחות מי שמעניין אותנו. ואת האיחוד, אנחנו יכולים, ובעצם בוא נעשה את זה, לחשב באמצעות עיקרון ההכלה וההדחה. אז שנית, נחשב את האיחוד בעזרת עיקרון ההכלה וההדחה. לפני שנחשב את האיחוד, יש שאלות על מה שרשמנו עד עכשיו בהקשר של איך עונים על השאלה? אז מה אומר עיקרון ההכלה וההדחה? בואו נעתיק. מה רשמנו למעלה? איפה זה? הוא למעלה, עבר כבר הזמן. עוד למעלה, נגענו. הייחוד זה סך הכל 7 מחוברים. 3 פעמים קבוצות בודדות, 3 חיתוכים והחיתוך של כולן. אז בואו נחשב כל מחובר פה בנפרד. נתחיל מהבודדים, נעבור לשניים, ואז בסוף נחשב את החיתוך של כל 3 הקבוצות. אז, מה זה הגודל של A1? A1 היא, כמו שסימנו, היא קבוצת כל ה... כמו שרשום פה, בוא נעתיק את זה. נדבר אז כבר. ולכן, לפי מה שהסברנו מקודם, כמה מספרים מבין המספרים 1,000 מתחלקים ב-3? לוקחים 1,000 חלקי 3, מעגלים כלפי מטה, תכלס זו ממש הדוגמה שרשמנו מקודם, אז בואו אולי אותה נעתיק ואת השאר נאלץ לצערנו לחשב כמו שצריך, אז אני אשליחה על המתנה, מעתיק את זה שנייה מפה. אז הגודל של A1 זה בסך הכל 333.
לא, בוא נדביק מה שהעתקתי, למה העתקתי אם לא, לא בשביל להדביק. אז הגודל של A1 זה הסיפור הזה. שוב, הגודל של A1 זה כמה מספרים באמת. מתחלקים בשלוש מבין המספרים 1 עד 1,000, אז התשובה היא, כמו שכבר הסברנו, 1,000 חלקי 3, מעגלים כלפי מטה, וכו' וכו'. מה לגבי A2? אז A2 היא קבוצת כל המספרים שמתחלקים ב-2. נכון? בואו נעתיק את זה. מתחלקים ב-5, לא? במספרים, נכון. היה לי בהתחלה בראש, אולי אני אקרא להם A3, A5 ו-A7, כדי לזכור שהם מתאימים ל-3, 5 ו-7, אבל אז אמרתי, בואו נקרא להם 1, 2 ו-3, באמת, זה גם להגיד 2 במקום 5, אז שמתחלקים ב-5 מבין המספרים שלנו, 1, 2 וכן הלאה עד ל-1,000, ולכן, מהו הגודל של A2? במילים אחרות, כמה מספרים מתחלקים ב-5 בין המספרים 1 עד 1,000, אז כמו שאמרנו, אנחנו לוקחים את 1,000, את 5, מחלקים ומעגלים כלפי מטה. בואו שניה נחזור לסוגריים של העיגול כלפי מטה. 1,000. חלקי 5, 1,000 חלקי 5 זה 200, וואלה 200 לא באמת צריך לעגל אותו, נכון? אז או שנייה פשוט נרשום 200, אבל כשמעגלים מספר שלם לא קורה כלום. אז זה נשאר, לא, למה מחקתי את זה? אז זה נשאר 200. מה קורה עם A3? מתחיל להיות דומה. A3 היא קבוצת כל המספרים שמתחלקים ב-7 מבין המספרים 1 עד 1,000. ולכן, אם אני רוצה לחשב את הגודל של A3, אני צריך לחלק את 1,000 ב-7, ואת זה לעגל כלפי מטה. אז יהיה לנו פה את העיגול כלפי מטה של 1,000 חלקי 7, בואו נרשום את זה. 1,000 חלקי 7. כמה זה 1,000 חלקי 7? 142. סבבה, אני סומך עלייך, כן, זה 944. אז אם אנחנו רוצים לשאום את השבר, אז אפשר 142.28, משהו כזה. בואו נרשום ישר את התשובה, אמרו לנו יפה, מדובר ב-142. כבר אחרי שמעגלים כלפי מטה, זה השלב הראשון. שוב, זו דוגמה הראשונה שאנחנו עושים, אני מאוד מעריך פה בדיבור, אפשר בהחלט לקצר פה חלק מהפתרון, לא לרשום את זה שוב פעם, נגיד, לשאום ישר A1, מה יוצא, A2 מה יוצא. הרי כבר אמרתי מה זה A1, A2, A3. דוגמה ראשונה, אז אני קצת חופר. השלב השני זה לחשב את החיתוכים. בואו נעבור על החיתוכים. מה זה A1 חיתוך A2? היא קבוצת כל המספרים, מבין המספרים 1 עד 1,000, שמתחלקים גם ב-3, שגם מתחלקים ב-3 וגם ב-5, שימו אותה וגם איפה שבא לכם, שמתחלקים ב-3 וגם מתחלקים ב-5, כלומר, לפי מה שהסברנו, כל המספרים שמתחלקים ב-15. אני לא בתוך סביבת נוסחה, עכשיו אני בתוך. מתחלקים ב... אבל אני לא באנגלית, לאט לאט, מספיק ניסיונות שזה יצליח. עכשיו אני גם בתוך סביבת נוסחה וגם באנגלית, מתחלקים ב-3 כפול 5, שזה 15. שוב, זה מבין המספרים 1 עד 1,000, ולכן אם אני רוצה לחשב את הגודל של הקבוצה
A1 חיתוך A2, אני צריך לחשב את כמה מספרים מבין 1 עד 1000 מתחלקים ב-15, כמו שהסברנו, זה לעשות 1000 חלקי 15, ואת זה לעגל כלפי מטה, אז בואו שנייה נרשום את זה, A1 חיתוך A2, זה 1000 חלקי 15, ואת זה לעגל כלפי מטה. כמה זה יוצא? 66. 66? כן. סבבה. באופן דומה, מה נוכל לומר על A1 חיתוך A3 ועל A2 A3? אז באופן דומה, A1 חיתוך A3 היא קבוצת כל המספרים, שוב, בין 1 ל-1000, אני כבר לא טורח לרשום את זה, שמתחלקים גם ב-3, כי הם ב-A1, וגם ב-7, כי הם ב-A3, כלומר, תכלס, מתחלקים ב-3 כפול 7, שזה 21, ולכן, מהו הגודל של A1 חיתוך A3? אנחנו עושים 1000 חלקי 21 ומעגלים את זה כלפי מטה. כמה זה יוצא? 47. 47, סבבה. רגע, אני בתוך הזה, לא פוס משחק רגע. קודם כל נצא החוצה, ואז נרשום. אוקיי. איך 2 חיתוך A3, זה מתחלקים גם ב-7 וגם ב-5, זה מתחלקים ב-35. נכון, בואו שנייה, נרשום את זה. A2 חיתוך A3 היא קבוצת כל המספרים שמתחלקים גם ב-5 וגם ב-7, כלומר, מתחלקים ב-5 כפול 7, שזה 35, איפה אני, איפה הסמן? הנה הוא חזר. ולכן, הגודל של החיתוך הזה, הגודל של A2 חיתוך A3, הוא לקחת את 1000, לחלק אותו ב-35, ואת זה לעגל כלפי מטה. כמה זה יוצא? 28. 28? כן. אוקיי. לבסוף, אנחנו צריכים את החיתוך של כולן, שזה גם 3, גם 5 וגם 7. בואו נרשום את זה. לבסוף, A1 חיתוך A2 חיתוך A3 היא קבוצת כל המספרים, שוב, מבין המספרים 1 עד 1000, שמתחלקים גם ב-3, גם ב-5, וגם ב-7, כלומר, מתחלקים במכפלה של כולם, כי שוב, הם כולם ראשוניים. 3 כפול 5 כפול 7, כבר אמרנו, זה 105, ולכן בואו ניתן להם סביבת נוסחה נפרדת בשורה נפרדת, נרצת גם שנוכל לראות. הגודל של A1 חיתוך A2 חיתוך A3 זה לקחת את 1000, לחלק ב-105 ולעגל כלפי מטה, זה יוצא 9, נכון? אם אני לא טועה. סיימנו לחשב את כל המחוברים, אנחנו יכולים לחשב את הגודל של הייחוד שלנו. אז נציב את כל מה שמצאנו בנוסחה.
נזכיר אולי שוב מה הנוסחה, שלנו מול העיניים. נעתיק את זה. אוקיי. לאט ובזהירות, בואו נרשום. לא, לחצתי בטעות על N ולא על M. עכשיו נלחץ על M, וזה יפתח לי סיבת נוסחה. מה יצא שם בכלל? A1 היה 333, נכון? A2 יצא לנו 200, A3 142, פחות. החיתוכים יצאו 66 ו-47 ו-28, והחיתוך של כולן יצא 9. כמה זה יוצא? מישהי עם מחשבון בשלוף, שאני עושה את זה בעצמי. 543. לוולפרם, אז אומרים פה 543, אני סומך עליכן. סך הכל, אנחנו סוף סוף יכולים לרשום את התשובה שלנו. אנחנו רוצים את המשלים. כל המספרים שלא מתחלקים, לא בשלוש, לא בחמש ולא בשבע. אלף פחות מה שיצא לנו. אלף. פחות 543, שזה, אם אני לא טועה, 457. בסדר, אז אם כן, בין המספרים 1, 2, ככה עד 1000, יש 457 מספרים שלא מתחלקים, כמו שאומרים להגיד בעברית, לא בשלוש, לא בחמש, ולא בשבע. בתקווה שבאמת המספרים שרשמנו, כולם נכונים, אבל דברים, מספר אחד לפה או לשם, חוק קריטי. יותר חשוב העיקרון, איך אנחנו עובדים עם עיקרון ההכלה וההדחה, כמו שאתם רואות, לאט ובזהירות. מה שכן, שוב, אמרתי, נאמר את זה שוב, הפתרון פה ארוך מעבר למה שצריך. כן, אנחנו בכל זאת עושים בו דוגמה סוג של ראשונה, אז קודם כל הסברנו בעריכות בכלל את כל ההקדמה הזאת של מתי המספרים מתחלקים, לא מתחלקים, ומה לעשות או לא לעשות שזה קורה. ואז גם פה רשמנו בעריכות, וזה אפשר, אחת מה כותבים, טיפה לקצר, אבל כמו שכבר אמרנו לפני התרגילים, אין שום סיבה שזה יהיה תרגיל קצר. צריך לחשב פה הרבה גדלים של קבוצות, וכל אחד מהגדלים האלה אנחנו צריכים לחשב בנפרד. שאלות על הדוגמה הזו? אז קודם כל אני רוצה להעיר מה שכבר אמרנו בעל פה, ואולי כדאי להעיר את זה מפורשות. אז הערה. גם אם היינו מחליפים את אלף במספר אחר, ואת שלוש, חמש ושבע, בראשוניים אחרים, ואפילו אם היינו מסתכלים רק על שני ראשוניים או על ארבעה ראשוניים במקום שלושה, התהליך היה אותו תהליך. קודם כל בודדות, ואז זוגות, ואז שלשות, כמה שצריך. שוב, לא נשאל אתכם דברים שאין זמן לפתור אותם במבחן, כן? דברים שאפשר לפתור בזמן סביר. מחלקים, לפי הנוסחה שלנו עושים ערך מוחלט, רואים כמה יוצא, ערך שלם תחתון, סליחה. רואים כמה יוצא, שמים הכל בתוך הסיר של ההכלה וההדחה, מערבבים, ובדרך כלל גם, לא תמיד, אבל לא חייבים, אבל בדרך כלל גם זה קורה, אוהבים לשאול על המשלים, כן, כלומר, לעשות עוד שלב קטן של המשלים לפני ואחרי, שמשתמשים בפועל בחישוב בהכלה וההדחה, כדי לחשב את הגודל של האיחוד. אז קודם כל, זה משהו שחשוב לי לומר, זה שזה אלף ושלוש, חמש ושבע, זה לא כזה חשוב. כן חשוב, וזה מוביל אותי למה ששאלו, ואמרתי אולי נעיר, אז בואו נעיר, שהם יהיו ראשוניים. בסדר? אז אם המספרים הם לא ראשוניים, אי אפשר לומר, בסדר? אי אפשר לומר שמספר מתחלק בהם. אם ורק אם, הוא מתחלק במכפלה שלהם. למשל,
סתם של דוגמה, כן? 12 מתחלק גם ב-6 וגם ב-4, שהם לא ראשוניים, אבל לא מתחלק במכפלה שלהם, שזה 6 כפול 4, שזה 24. השאלה היא מה מחליף, כן, את המכפלה. הרי כמו שאני רואה פה, כשהמספרים הם לא ראשוניים, אז המכפלה שלהם זה משהו גדול מדי. 24 הוא גדול מדי בשביל 12. מה אני יכול לומר במקום מכפלה, כשהמספרים הם לא ראשוניים? מספר מתחלק גם ב-X וגם ב-Y. אז הוא מתחלק גם במי? באיזה ביטוי של X ו-Y? המכפלה לא, המכפלה לא רלוונטית. אז המושג שמכליל את הסיטואציה הזאת למקרה שבו המספרים הם לא ראשוניים, הוא מה שנקרא הכפולה המשותפת המינימלית. בסדר? אז שוב, זה לא חשוב, נשאל על ראשוניים, אבל אם שרוצים לדעת אז אפשר כן להעיר את זה, לכן זה נמצא בהערה. במצב כזה, אנחנו נשתמש בכפולה המשותפת המינימלית של המספרים. אוקיי, סבבה, אמרת פה איזה משפט יפה. מה זה כפולה משותפת מינימלית? אז הכפולה... למה כתבת לא מתחלק ב-24? 12 לא מתחלק ב-24. אוקיי, כן. מה זה הכפולה המשותפת המינימלית? אז הכפולה המשותפת, שום שנייה, מה זה? מה זה כפולה המשותפת מינימלית? הכפולה המשותפת המינימלית, מינימלית של שני מספרים, X, Y, A ו-B, whatever, כמובן מספרים שלמים, אחרת זה לא מעניין, שני מספרים A ו-B, מסומנת ב-LCM, של A ו-B. מה, הוא לא מכיר את הקיצור הזה? טוב, נרשום LCM ככה. LCM. יעני, List Common Multiplier, משהו כזה. כפולה המשותפת המינימלית של A ו-B. זה המספר הכי קטן, או היא המספר הכי קטן, היא המספר הכי קטן, שמתחלק גם ב-A וגם ב-B. בדוגמה שלנו, הכפולה המשותפת המינימלית של 4 ו-6, מה היא? מה המספר הכי קטן שמתחלק גם ב-4 וגם ב-6? 12. עוד פעם? 12. 12. רואים פה יפה? המספר הכי קטן שהתחלק גם ב-4 וגם ב-6, זה לא 24. 24 זה יותר מדי. זה 12. דוגמה נוספת, סתם של לסבר את האוזן. הכפולה המשותפת המינימלית של 8 ו-10, היא מה המספר הכי קטן שמתחלק גם ב-8 וגם ב-10? 40. ובואו נרשום עוד אחד, יאללה, שיהיה כבר, אם כבר, אז כבר. לא הבנתי איך זה הולך. המספר הכי קטן שמתחלק גם ב-8 וגם ב-10, אז איך זה 40? 40 מתחלק ב-8? כן. מתחלק ב-10? כן. ריקי, לא מחלק אותם. יש מישהו קטן יותר שמתחלק ב-8 וב-10? לא. 30 לא מתאים. 20 לא מתאים. 10 לא מתאים. 40 זה המספר הכי קטן שמתחלק גם ב-8 וגם ב-10. לכן 40 הוא הכפולה המשותפת המינימלית של 8 ו-10. מה כתבת שם המסומנת ב-AB עם... LCM. שזה אומר? זה הכפולה המשותפת המינימלית באנגלית. List Common Multiplier. אוקיי. אבל
רגע, ותכלס, מה עושים עם הכפולה המשותפת? אז בוש, אז איך זה מכליל את מה שעשינו עם הראשוניים? כי שוב, אם זה סתם מספרים, זה לא עובד, כמו שראינו. אז רציתי רק לשאול שנייה עוד דוגמה לפני שנאמר איך עושים את זה. אז הכפולה המשותפת המינימלית של, לא יודע מה, בוא נגיד ניקח 12 ו-16 או ו-8 אם בא לכם, היא 24. המספר הכי קטן שמתחלק גם ב-12 וגם ב-8 הוא 24. עכשיו אנחנו יכולים לרשום את הטענה הבאה. כעת... איך אתה מגיע לזה ישר שזה 24? אני עושה בראש, אין לי צורך עכשיו להציג לכם דרכים לחשב את זה באופן כללי, כי זה לא חשוב, כי זה חשוב לנו. וכל זה אמרנו בהערה. אני רוצה לומר את המשפט שבעצם מכליל את מה שאמרנו על ראשוניים, גם במקרה שבו המספרים הם לא ראשוניים, אם מספר מתחלק, או נסח את זה אחרת, בלי אם, אלא המספר מתחלק גם ב-A וגם ב-B, אם ורק אם הוא מתחלק בכפולה המשותפת המינימלית שלהם. כשהמספרים הם ראשוניים, אז הכפולה המשותפת המינימלית היא ממש המכפלה. מה שרשמנו למעלה, מספר מתחלק בשני ראשוניים. אם ורק אם הוא מתחלק במכפלה שלהם, זה מקרה פרטי. כשהמספרים הם לאו דווקא ראשוניים, המכפלה, כמו שרשמנו עם 12, 6 ו-4, לאו דווקא נכונה, מה שנכון זה ה-LCM. מספר מתחלק בשני מספרים, אם ורק הוא מתחלק בכפולה המשותפת המינימלית שלהם. ולכן, אם בשאלה, במקום 3, 5 ו-7, היו נותנים לנו למשל 4, 6 ו-8, שהם לא מספרים ראשוניים, כשהייתי רוצה לחשב כמה מספרים מתחלקים גם ב-4 וגם ב-6, לא הייתי אומר אלה כל המספרים שמתחלקים ב-24, אלא הייתי אומר אלה כל המספרים שמתחלקים בכפולה המשותפת המינימלית של 4 ו-6, שהיא 12. למשל, בואו נרשום את המשפט שאמרתי עכשיו אפילו מפורשות, מספר מתחלק גם ב-4 וגם ב-6, אם ורק אם הוא מתחלק בכפולה המשותפת המינימלית שלהם, שכמו שכבר רשמנו למעלה, זה 12. אז שוב, אם אני רוצה לפתור תרגיל, שבו אני שואל המספרים שלא מתחלקים או כן מתחלקים, במספרים שהם לא ראשוניים, אני גם יכול לעשות את זה. אני פשוט לא רוצה עכשיו לפתוח הרצאה על תורת המספרים, ואיך מחשבים LCM וכן הלאה, זה לא מהסילבוס של הקורס שלנו, לכן אנחנו לא נעשה את זה. אבל זה בוודאי משהו שאפשר לעשות. יש שאלות על מה שאמרנו עכשיו? טוב, אני רוצה אולי עוד לומר, להעיר עוד איזשהו משהו על זה. לא יודע, לא כזה קריטי לי האמת. פחות דחוף. כאילו זה משהו מוזכר בקצרה בעמוד 103 בחוברת למטה, אבל... רשום שזה בלי הוכחה, זה לא כך קשור. יש מקומות, הנושא הזה נקרא פונקציית אוילר, בסדר? יש מקומות, למשל בחולון, ב-HIT, שאני למד בדידה, בדידה 2, אז כן, מדברים על הנושא הזה הרבה, זה משהו שאוהבים לדבר עליו שם. אצלנו זה פחות חשוב, זה מוזכר פה כזה ממש בקטנה, כמה שורות, אז אני חושב שאני בכל זאת אבטר על זה. ואוכל להמשיך אל הדבר הבא שלנו, בעצם אל מסקנות. מתוך עקרון ההכלה וההדחה, אולי נעשה בכל זאת עוד איזושהי דוגמה ונצא להפסקה ואז נחזור ונדבר על איזושהי מסקנה או שתיים מעקרון ההכלה וההדחה. אז אם רשמתי פה למעלה דוגמאות נוספות, אז אולי נקרא לזה כבר עבר הרבה זמן מאז הכותרת הזאת, בוא נקרא לזה דוגמה נוספת, ואז נרשום עכשיו עוד דוגמה נוספת, דוגמה נוספת שוב לעקרון ההכלה וההדחה באופן כללי, לאו דווקא למחלקים לא מחלקים. אז דוגמה נוספת, גם זה נלקח
עמוד 103 בחוברת, וכמה מספרים, ארבע ספרתיים, בעלי ארבע ספרות, הספרה 2, שוב זה ככה, יש לפחות פעם אחת את הספרה 2, לפחות פעם אחת את הספרה 3, ולפחות פעם אחת את הספרה 4. מה אנחנו בעצם רוצים? קודם כל שימו לב שאם חושבים, אז אולי אפשר לעשות לפתור את זה בלי החלה והדחה. כן, להגיד משהו כמו, אני צריך שיהיה לי את 2 לפחות פעם אחת, את 3 לפחות פעם אחת, את 4 לפחות פעם אחת, מה זה אומר על שאר המספרים, ואז אולי איכשהו לסדר את זה, אבל בואו, שוב, אנחנו רוצים להמחיש שימוש בעיקרון ההחלה והדחה, אז נעשה את זה עם עיקרון ההחלה והדחה. אם נניח נסמן, בסדר, אם נסמן, ב-A1 את קבוצת כל המספרים, כל המספרים שהספרה 2 מופיעה בהם לפחות פעם אחת, שוב, בעלי 4 ספרות, 4 ספרות שהספרה 2 מופיעה בהם לפחות פעם אחת, ב-A2 את אותו הדבר עם 3, אז אני רושם בקצרה, בסדר? שהספרה 3 מופיעה, וב-A3 שהספרה 4 מופיעה, הכוונה היא שוב, קבוצת כל המספרים בעלי 4 ספרות, שהספרה 4 מופיעה לפחות פעם אחת, רשמתי את זה פעם אחת יפה וארוך, בשתי הפעמים הנוספות אני מרשה לעצמי לרשום את זה פחות יפה וקצר. מה אנחנו בעצם רוצים? אני רוצה לפחות פעם אחת 2, ולפחות פעם אחת 3, ולפחות פעם אחת 4. אני בעצם רוצה את החיתוך מבין הקבוצות האלה. גם זה וגם זה וגם זה. אנחנו רוצים את החיתוך של כל אלה. את הגודל של החיתוך. הבעיה, במרכאות, זה שהחלה והדחה לא מחשב חיתוך. הוא מחשב איחוד בכלל. נכון? אז השאלה היא, איך נוכל להציג את החיתוך הזה באמצעות איחוד? אז החלה והדחה, עקרון החלה והדחה, מחשב גודל של איחוד. לכן, נרצה להציג את החיתוך שלנו באמצעות איחוד דווקא. איך מקשרים בין איחוד לחיתוך? את זה אנחנו עושים עם מה שנקרא דמורגן. אז מה אומר דמורגן? צריך להשתמש בעיקרון המשלים. אז אם כן, נשתמש בעיקרון המשלים. אנחנו יודעים שהחיתוך שלנו זה הגודל של כל המספרים ש... רגע, למה זה לא סימן לי את הסוגריים האלה? בואו נסמן אותם. החיתוך שלנו זה הגודל של כל המספרים שיש 9,000, שנייה נסביר להם יש 9,000, פחות המשלים שלו. נשאר את זה מכיוון שיש באמת 9,000 מספרים 4 ספרתיים, זה אנחנו מכירים עוד מההרצאה השביעית שלנו, זה המניה הבסיסית. אם אני רוצה מספר עם 4 ספרות, לספרה הראשונה יש לי 9 אפשרויות, כי אסור לי את 0,
ולשאר הספרות יש 10 אפשרויות, מ-0 עד 9. לספרה הראשונה יש 9 אפשרויות, מ-1 ועד 9, ול-3 הספרות האחרות יש 10 אפשרויות, עד 2 וכן הלאה עד 10, ולכן באמת יש לנו 9 לספרה הראשונה כפול 10 לספרה השנייה כפול 10 לספרה השלישית כפול 10 לספרה הרביעית, 9,000 מספרים 4 ספרתיים. לכן יש, חסר פה יש, באמת הסך הכל של מספרים 4 ספרתיים זה 9,000, ואם אני רוצה את החיתוך, אז זה הסך הכל 9,000 פחות המשלים שלו. עכשיו, את המשלים שלו, אני יכול לחשב באמצעות דמוגן. אלעד, למה עשית מ-1 עד 10 ולא מ-0 עד 9? כי התבלבלתי, צודקת? אני מדבר על ספרות, אז ספרות זה באמת מ-0 עד 9, נכון מאוד. עכשיו, מה שאני רוצה לומר זה שאם יש לי משלים של איחוד, אני יכול להשתמש בדמורגן, משלים של איחוד זה חיתוך, משלים של חיתוך זה איחוד של המשלימים. כלומר, אני יכול בעצם לרשום את הדבר הבא, 9,000 פחות מה? אמרנו, מה זה משלים של חיתוך? זה איחוד של המשלימים. יש לי A1, חיתוך, איחוד, למה כל הזמן חיתוך? A2, איחוד, A3. ופלא ופלא, יש לנו פה איחוד, שאנחנו עכשיו צריכים לחשב את העוצמה שלו, ולחשב את העוצמה של איחוד, אנחנו יכולים לעשות החלה והדחה. בואו נעשה את זה כבר אחרי ההפסקה, נצא להפסקה של נגיד עד 7.35, לפני זה יש שאלות על מה שרשמנו עד עכשיו? אוקיי, אז כמו שאמרתי, בואו נצא להפסקה, נחזור, נסיים את הדוגמה הזאת, ואז נראה מה עוד אפשר להסיק מעיקרון ההכלה וההדחה.
טוב, בואו נמשיך. השאלה שלנו נסיים, ואז אמרתי נציג עוד דברים שאני רוצה להציג על עיקרון ההכלה וההדחה, אז בואו נחזור לתוך השאלה. היה לנו קבוצות A1 לפחות פעם אחת הספרה 2 מופיעה, A2 לפחות פעם אחת הספרה 3 ו-A3 לפחות פעם אחת הספרה 4. אבל מה שאנחנו רוצים תכלס החיתוך שלהם. אז קצת רצון וקצת יכולת וקצת עיקרון המשלים ודמורגן, הבנו שאנחנו יכולים להסתכל על החיתוך כעל 9,000, שכמו שעשינו פה עוד חישוב קצר, זה הסך הכל, סך כל המספרים שמתחלקים ב-4 ספרות, ומתוך ה-9,000 אנחנו צריכים להוריד איחוד. איחוד, לא של הקבוצות שלנו, אלא של המשלימים. דרך אגב, היה אפשר לנסח את זה אחרת, בדיעבד היה עדיף אולי לבחור את הקבוצות שלנו בתור המספרים שלא מופיעה בהם הספרה 2, ולא מופיעה בהם הספרה 3, ולא מופיעה בהם הספרה 4, כמו שבעצם ניסחנו בשתי הדוגמאות הקודמות שעשינו, ואז היינו רושמים פה את המשלים, ופה את הקבוצות הרגילות, אבל זה לא משנה, אם שמתי כובע פה, שמתי כובע שם, בכל מקרה אני רוצה הרי לחשב את אותו הדבר, זו שאלה של למה אני קורא A1, A2 ו-A3, בתרגיל שלי, האם למה שכן עובד, אלה שכן מתחלקים בשבע, אלה שכן מכילים את הספרה של שתיים, או להפך, לאלה שלא עובדים, ושני הניסוחים כמובן שקולים, רק צריך לזכור איפה אני עושה משלים ואיפה לא. בואו נחזור אז לאיך שאנחנו ניסחנו את הפחות התחלה של פתרון. אנחנו רוצים לחשב את הייחוד של המשלים, של המשלימים, ובשביל לחשב את הייחוד של, של המשלימים, כמובן שנשתמש בעיקרון ההכלה וההדחה. אז בואו נרשום את זה, שנייה אני אסדר את האוזניות, לעשות לי פה רעש מוזר. טוב, אז כדי לחשב את הגודל של הייחוד של המשלימים, נשתמש בעיקרון ההכלה וההדחה. אז בואו נרשום את זה, פשוט נזכור שאנחנו צריכים עכשיו לשים על כל אחת מהקבוצות גג, נכון? כדי שיהיה לנו משלים. אם לא בא לנו לסמן גג כל הזמן, אז אפשר להגיד, בואו נקרא ל-A1 משלים B, ול-A2 משלים C, ול-A3 משלים D, או B1, B2, B3, לא כזה משנה. שיהיה לנו פשוט אולי יותר מהר לסמן, אבל לא קריטי, יש לנו זמן. יש לנו גם יכולת, אז בואו נעשה את זה אחד-אחד כזה. את המשלים הזה, ואת המשלים הזה, ואת המשלים הזה אנחנו צריכים. לחבר אותם, זה שלב ראשון. שלב שני זה להוריד את החיתוכים של כאלה, אז בואו נרשום. שאנחנו מורידים את החיתוך של A1 עם A2. שוב, משלימים פה כולם. ואת החיתוך של A1 עם A3, ברח לי A1. נחזיר אותו, יפה. ואת החיתוך אחרון חביב של A2 עם A3, שוב, משלימים. ובסוף צריכים להוסיף את החיתוך של כולם. בואו נרשום את זה גם. אנחנו צריכים להוסיף את A1 משלים, חיתוך A2 משלים, חיתוך A3 משלים. כל זה. לאט ובזהירות. נכון, בואו נחשב פה אחד-אחד. נשלום את זה גם, שזה מה שאנחנו עושים. נחשב
הכל מחובר בנפרד. אז בואו נתחיל מהמשלימים שלנו הבודדים. מה הגודל של A1 משלים? אז מה זה בכלל, ולפני הגודל, כן? מה זה בכלל A1 משלים? A1 זה כל המספרים שיש בהם לפחות את הספרה 2 פעם אחת. זה אומר ש-A1 משלים היא קבוצת כל המספרים הארבע ספרתיים שהספרה 2 לא מופיעה בהם בכלל. נכון, ההפך של מופיעה לפחות פעם אחת זה לא מופיעה בהם בכלל. כמה מספרים כאלו יש? אז אם אני רוצה לבנות מספר 4 ספרתי, לא כולל הספרה 2. אז לספרה הראשונה יש 8 אופציות, בלי 0, שאסור שיהיה 0, כמו שאנחנו כבר יודעים, בספרה הראשונה, ובלי 2, שבמקרה הזה אסור שיופיע במספר שלנו. אז בספרה הראשונה יש 8 אופציות, בעצם 1, 3, 4 עד 9, ולשאר 3 הספרות יש 9 אופציות. הכל חוץ מ-2, ששוב אנחנו כרגע סופרים מספרים שלא כוללים את 2. אז 0, 1, 3 וכו וכו עד שמגיעים ל-9. לכן, מה הגודל של A1 משלים? כמה מספרים 4 ספרתיים לא מכילים בכלל את הספרה 2? הספרה 2 בכלל לא מופיעה בהם. רגע, סבור שאתם טוב, יפה. הרפה. 5,832. זה כבר כאילו המספר, מספר מפורש. טוב, בסבבה, בואו נשאר מספר מפורש, אין בעיה. 8 × 9 × 9 × 9 5,700 כמה? 5,832. הגענו ל-800, איזה יופי. כן, 29 × 8. טוב, אז זה A1 משלים. יש שאלות על זה? מה יקרה כשנרצה לחשב את A2 משלים ואת A3 משלים? אז אמנם הקבוצות מוגדרות מעט אחרת, אבל זה מאוד דומה, באופן דומה. זה לא אותו דבר? פשוט הורדתי ספרה. אז אני אומר, מבחינת הוצאה יצא אותו דבר, אבל אי אפשר להגיד שזה אותן קבוצות, נכון? צריך להיזהר במה שאנחנו מנסים לומר, צריך לשאום את הכל כמובן יפה ומדויק. אז A2 משלים היא קבוצת כל המספרים הארבע ספרתיים שהספרה 3 לא מופיעה בהם, ושוב לספרה הראשונה יש 8 אופציות ולשאר 3 הספרות יש 9 אופציות. ולכן גם הגודל של A2 משלים זה 5,832. בלי להיכנס יותר מדי לרשום את אותו דבר שוב פעם מחדש, בואו פשוט נרשום שגם הגודל של המשלים של A3, כמה מספרים 4 ספרתיים לא מכילים את הספרה 4, זה אותו דבר. שוב פעם, לספרה הראשונה יש 8 אופציות, בלי 0 ובלי 4, ולשאר הספרות 9 אופציות. מרשה את 0 אבל עדיין לא מרשה את 4, אז זה שוב פעם 5,832. דרך אגב, אנחנו רואים ש בדוגמה הזו, זה גם יכול לקרות, זה גם קורה בדוגמאות אחרות, החישובים חוזרים על עצמם. לכן, כשיש תרגילים כאלה שהחישובים חוזרים על עצמם, מבחינת כמה זמן יש במבחן כדי לפתור תרגיל וכמה זמן, לעומת כמה זמן התרגיל לוקח, אפשר בהחלט לקחת פה עוד קבוצות.
הרי אם בפועל כל אלה זה אותו אחד, וכל אלה זה אותו אחד, אני לא עושה פה שבעה חישובים שונים, אני עושה רק שלושה. לקבוצות מגודל אחד זה אותו חישוב, לחיתוכים של שתיים זה אותו חישוב, ולחיתוך של שלוש. ולכן אני יכול גם לשאול, באמת ככה כשהחישובים חוזרים על עצמם, על איחוד של ארבע או אפילו חמש קבוצות. סך הכל, מספר החישובים שאני צריך לחשב, יהיה בערך זהה. בתרגיל הקודם, פחות או יותר, כן, העיקר ההכלה וההדחה, היה שבעה חישובים שונים. כל אחד מהמחוברים פה דרש חישוב בפני עצמו. התהליך היה דומה אחד לשני, כן? לקחת אלף ולחלק וזה, אבל זה היה חישוב אחר. כשזה אותו חישוב, ולכן זמן הפתרון מתקצר, אפשר, כמובן הכל בפרופורציה, להוסיף עוד קבוצה או שתיים למשחק, ולקבל פחות או יותר את אותו זמן ריצה, אותו זמן של פתרון לתרגיל. כלומר, זה... לא מקבל לחשב איחוד של 100 קבוצות שונות אחת מהשנייה, וכמובן לא אפשרי, בזמן סביר, בטח שלא בזמן מבחן. אבל, קום שלוש קבוצות, שכל אחד מהחישובים הוא שונה, לקבל חמש קבוצות, שהחישובים טיפם זהים, וזה פחות או יותר אותו זמן פתרון, זה בהחלט לגיטימי. אז שוב, בדוגמה שלנו, אין באמת הבדל בין החישוב של A1 ל-A2 ל-A3, הקבוצות עצמן כמובן שונות, אלה מספרים אחרים. אבל החישוב הוא ממש אותו חישוב, מה שמקצר את התהליך. מה יקרה עכשיו שנסתכל על החיתוכים של שתי קבוצות? ניקח כדוגמה מפורשת ולאט ובזהירות. אחד מהם, למשל, את A1 משלים, חיתוך A2 משלים, ואז נסביר בקצרה למה האחרים גם די דומים לו. אז אם אני רושם שנייה את A1 משלים, רגע, רשום את זה מההתחלה, אני רוצה את A1 משלים, חיתוך A2 משלים, זו קבוצת כל המספרים הארבע ספרתיים, שהספרה 2 והספרה 3 לא מופיעה בהם. בואו ננסח את זה כמו שסחנו לפני 3 שורות. כמה מספרים כאלו יש? אז הפעם לספרה הראשונה, שאסור לה להיות 0, כי היא ספרה ראשונה, ולא 2 ולא 3, כי זה מה שאני בודק, יש כבר 7 אופציות. אז יש 7 אופציות, אם זה 7 אולי נראה לי כבר נשום מפורשות. מי הן האופציות? אז 1, 4, 5, 6, 7, 8 ו-9. ולשאר 3 הספרות, שמותר להן להיות 0, אבל עדיין אסור להיות להן, אסור להן להיות, סליחה, 2 ו-3, יש 8 אופציות. אז ולשאר הספרות יש 8 אופציות. שוב, 0, 1, 4, 5, וכן הלאה, עד ל-9, כמה חסכתי כבר, 6, 7, 8, כן, לא תמיד היה חיסכון כבר בשלב הזה, לכן, מה אני יכול לומר על הגודל של A1 משלים, חיתוך A2 משלים, בואו נרשום את זה, אז, A1 משלים, חיתוך, A2 משלים. יש לנו לספרה הראשונה, אמרנו 7 אופציות, ולשאר הספרות 8 אופציות. כמה זה יוצא, אם מישהי חישבה את זה? 7 כפול 8 כפול 8 כפול 8. 584. אוקיי. עכשיו, בואו נשים לב שגם החיתוכים הנוספים של שתי קבוצות יהיו די דומים למה שרשמנו פה, כן? כעת, או באופן דומה כמו שרשמנו למעלה, אם אני לוקח סתם למשל את A1 חיתוך A3 היא קבוצת כל המספרים הארבע ספרתיים, שהספרה 2 והספרה, למה 2? כן, 2, כי זה A1,
נרשום את זה בתוך כזה, שהספרה 2 והספרה 4 לא מופיעות בהם, אז בוקם כדאי לתקן למופיעות, נכון? זה ברבים. שוב, לספרה הראשונה יש 7 אופציות, בלי 0, בלי 2, בלי 4, ולשאר הספרות יש 8 אופציות, בלי 2 ובלי 4, ולכן גם הגודל של החיתוך הזה, של A1 משלים, חיתוך A2 משלים, הוא 3584. אוקיי. באופן דומה, אם אנחנו רוצים את זה A3, סליחה. אם אנחנו רוצים את A2 חיתוך A3, אותו דבר בדיוק, אנחנו צריכים לחשב את כל המספרים, כאילו כמה מספרים ארבע ספרתיים יש שלא מופיעות בהם לא 3 ולא 4. אז שוב, לספרה הראשונה יש 7 אופציות, ושוב לשאר הספרות יש 8 אופציות, וזה שוב פעם לפי החישוב שעשינו מפורשות פעם אחת, 3584. שאלות עד לפה? לבסוף אנחנו צריכים את החיתוך של כולם, אז לא יודע אם זה לבסוף, כן, כי יש עדיין לחשב את הכל ולחבר, אבל מבחינת החלה וההדחה של מה לחשב בפועל, זה כן הקבוצה האחרונה שצריך לחשב אותה. אז A1 משלים חיתוך A2 משלים חיתוך A3 משלים, רגע, חסר לי פה החיתוך, נדחוף אותו באמצע, זה הקבוצה, או היא, כמו ששמענו כבר בפעמים הקודמות, היא קבוצת כל המספרים הארבע ספרתיים שהספרות 2, 3, 4 לא מופיעות בהם. כמה מספרים כאלו יש? לספרה הראשונה עכשיו אסור לה להיות לא 0, כי ספרה ראשונה, ולא 2 ולא 3 ולא 4, כי זה מה שאנחנו שואלים עכשיו בשאלה הספציפית הזאת. לספרה הראשונה אז יש רק 6 אופציות. אפס אמרנו לא, אז יש לנו את אחד, הוא בודד, חוץ מזה יש את 5, 6, 7, 8, 9. משאר שלוש הספרות יש 7 אופציות, להן כן מותר להיות אפס, אבל עדיין לא 2, לא 3 ולא 4. בואו נרשום את זה גם. משאר שלוש הספרות יש 7 אופציות, 0, 1 ו-5, 6, 7, 8, 9. ולכן, מהו הגודל של החיתוך הזה? בואו נעתיק אותו מפה, אולי זה יהיה עדיף מאשר להקריד את זה מחדש. 6 כפול 7 כפול 7, כפול 7, כמה? 2058. בואו נציב את כל מה שחישבנו סוף סוף בזהת אפנו בהחלה וההדחה. אז נציב זאת בנוסחה שלנו. זאתי. בואו נעתיק אותה שתהיה לנו שוב מול העיניים. ואצלנו זה הופך להיות 3 פעמים 5832
פחות, 3, יש שם גם 5,832 כפול 3, כן, זה לא משנה. פחות 3 פעמים, 3,584. ועוד פעם אחת, 2,058. כמה זה יוצא? ולכן, מה שאנחנו רצינו לחשב בעצם על סמך עיקרון המשלים, איפה זה היה? לא, עליתי למעלה מדי. עכשיו את כל זה צריך לעשות פחות 9,000. 9,000 פחות זה, כן. אגף האמצעי בו נמחק. החיתוך אמרנו זה 9,000, שזה כאילו סך כל המספרים הארבע ספרתיים. פחות האיחוד של המשלימים. האיחוד של המשלימים עכשיו יצא לנו 8,802. מה שאומר ש... לא חסר לי פה איזה אפס מסכן. מה שאומר שבסך הכל כמה מספרים כאלה יש, 198. כלומר, יש 198 מספרים ארבע ספרתיים שמכילים את הספרות 2, 3 ו-4. לפחות פעם אחת, כן, שומע את זה בקצרה. ושוב, היה אפשר לנסות לתקוף את זה אחרת, לנסות להגיד, רגע, יש לי פעם אחת 2, פעם אחת 3, פעם אחת 4, אני יכול לבחור עוד איזשהו מספר, ואז ככה לסדר אותם, אולי זה היה מצליח, אולי לא, צריך לנסות טיפה לשחק עם זה בראש, בכל מקרה עשינו להדגים את החלה וההדחה, גם בספר השאלה זו מופיעה בתוך הנושא של החלה וההדחה, והצלחנו לפתור אותה יפה. שאלות על השאלה הזו? אז אני רוצה, נגיד חצי שעה פלוס שנשארה לנו, לדבר על איזשהו נושא שנובע, כאילו זו מסקנה שעדיין בתוך החלה והדחה, אבל זה איזשהו חישוב שאפשר לתת לו שם בפני עצמו, והשם שאנחנו נוטלים לו, זה מה שנקרא תמורות... ילד, יש לי שאלה. כן. אם לא היינו רוצים להשתמש בעיקרון החלה והדחה, תקן אותי אם אני טועה שיכולנו לבחור 6 סיטואציות, בהם 3 מופיע לפחות פעם אחת, או בספרת אלפים, ואז כל השאר להוריד את האופציות של 2 ו-4, פשוט להשתמש בכפול, בשיטה של הכפול, ואחר כך עוד אופציה של 3 מופיע לא באלפים, זאת אומרת בעשרות מאות ויחידות, כנה לגבי 4 ו-2. שוב, אבל צריך להיזהר פה, בגלל זה אמרתי שלא כזה מובן מאליו, צריך להיזהר פה שלא ספרנו את האופציה פעמיים. כי הרי אין לי בעיה שבמספר שלי, 3 יופיע גם באלפים וגם במאות, כאילו 3,324 זה מספר סבבה. בגלל ש3 יכול להופיע גם פה וגם פה, וגם 2 יכול גם פה וגם פה, וגם 4, כלומר, הם כן יכולים להופיע פעמיים, אז כדי לא לחזור על אותן אופציות, צריך להיזהר כשמנסים לעשות זה בלי החלה והדחה, ובפועל אם חוזרים על אותן אופציות ואז מורידים אותן כי חזרנו עליהן, זה החלה והדחה. כי כאילו איך שאני מדמיינת את זה, אני אומרת, נאמר ש3 יושב באלפים, אז אני יודעת שיש לי את 2 ו-4, אז אופציות של מאות ויחידות, למשל, תפוס כ-1, ואז יש לי את האופציה הרביעית שהיא מ-1 עד 9, מ-0 עד 9. ועכשיו, איך תספרי את כל המקרים שבהם 3 מופיע בספרה של העשרות? יפה, אז אני אעשה גם את האופציה הזאת. אבל לא ספרת, את המספר 3, 2, 3, 4 פעמיים. זה כאילו חוזר על עצמו, הבנתי. ואז כאילו אם אנחנו רוצים להוריד דברים שחוזרים על עצמם, אנחנו בפועל עושים עיקרון ההכלה וההדחה, כן? נכון, סבבה, תודה. מלכתחילה אנחנו מנסחים את זה ככה, שוב, אני לא הלכתי את זה הרבה בראש, אני לא מוותר לגמרי על לנסות לפתור את זה בלי, אבל אין ספק שאם אנחנו הולכים כאילו פחות אל ה-obvious בראש, אנחנו מגלים שאנחנו כן חוזרים על דברים שצריכים להוריד אותם, ולכן זה באמת ההכלה וההדחה. אבל אולי אם נחשוב על זה מספיק, מה שאני לא רוצה לעשות, אולי כן נמצא דרך לפתור את זה עם להכפיל ולחלק למקרים, מבלי החלה והדחה.
אז הנושא שבעצם רוצה לדבר עליו, הזמן שנשאר לנו, ושוב, זה לא נושא בפני עצמו, זה נטו מסקנה מהחלה והדחה, נקרא תמורות אי סדר מלא. איזה שם יפה. בואו שאני נזכיר מה זה בכלל תמורות. אז תמורה, כמו שכבר אמרנו בעבר, של באופן כללי אין דברים, זה לסדר אותה מחדש בשורה. יש אין עצרת כאלה. אין עצרת סידורים של דברים בשורה, אבל אם אנחנו שניים מסתכלים ספציפית על הדברים האלה בתור המספרים, 1, 2 עד N, אפשר לקרוא לזה אנשים, שם מספרים, זה הכי פשוט לחשוב על זה ככה, תמורה של המספרים 1 עד N היא סידור שלהם בשורה, כמו שכבר אמרנו בעבר. אנחנו יודעים שיש N עצרת תמורות כאלו, שיש N עצרת סידורים שונים של המספרים בשורה. מה זה תמורת אי סדר מלא? תמורת אי סדר מלא, ככה נעשה את זה בבולד, זה כאילו הגדרה, היא תמורה שבה אף מספר לא מופיע במקום המקורי שלו. כלומר, אחד לא מופיע במקום הראשון, שתיים לא במקום השני, וכן הלאה. למשל, 2, 3, 4, 1 היא תמורת אי סדר מלא של המספרים 1 עד 4. לעומת זאת, אם נסתכל על התמורה 2, 1, 3, 4 היא לא תמורת אי סדר מלא. כי 3 ו-4 כן נמצאים במקום שלהם. כל התמורה אי סדר מלא, שם כאילו קצת מוזר, אבל כאילו אין סדר בכלל, כל המספרים החליפו מקום. אף מספר לא מופיע במקום המקורי שלו. דרך אחרת להגדיר את זה, זה ללכת הפוך. בסדר, זה להגיד, לתת שם לתמורות שבהן מספרים כן נשארים במקום, ואז להגיד, אוקיי, כל התמורות שהן לא כאלה, הן תמורות אי סדר מלא, אז אולי נשמע את זה ככה בכוכבית. בהערה, בלי כוכבית. אם מספר מסוים, לא יודע מה, K, נשאר במקום שלו, כשאנחנו עושים תמורה, אפשר לקרוא לו נקודת שבט, בסדר? של התמורה. נקודת שבט, יעני יושב במקום ולא זז. אבל פחות דחוף לי ההגדרה הזאת, כן דחוף ההגדרה של תמורות אי סדר מלא, שוב, שכל המספרים לא נשארים, כאילו שאף אחד לא נשאר במקום המקורי שלו, כל אחד זז למקום אחר. שאלה על ההגדרה של מה זה? מה אנחנו נרצה לשאול על זה? מה שאלנו כבר? זה 4 הרצאות, כל הנושא של קומבינטוריקה. כמה יש? בואו נספור. כמה תמורות אי סדר מלא יש לה מספרים אחד עד אין שלנו? התשובה היא לא כזה פשוטה, צריך כדי להוכיח אותה את עיקרון ההכלה וההדחה. מה שאני רוצה זה שנרשום את התשובה, ננסח עליה איזושהי דוגמה או שתיים ונפתור מצאותה משהו. אם יישאר זמן, אז נסביר למה זה התשובה שמקבלים. אבל אם לא, אז לפחות את התשובה עצמה תהיה לנו. אז אני אשאל את השאלה. כמה תמורות אי סדר מלא של המספרים 1 עד N יש? אז התשובה היא כזו. קצת מוזרה, אז תחזיקו חזק, מי שמעוניין מסתכל, מי שמעוניין מסתכל בספר. בספר זה עמוד, איזה עמוד זה? 104, בסדר? אז התשובה היא, אין עצרת, כפול הדבר הבא. 1 פחות, 1 חלקי 1 עצרת, ועוד, שנייה אני אראה שכולם יוכלו לראות, ועוד 1 חלקי 2 עצרת, פחות
1 חלקי 3 עצרת, ועוד 1 חלקי 4 עצרת, פחות 1 חלקי 5 עצרת, 1 חלקי 6 עצרת, ככה פחות ועוד, פחות ועוד. אני מוריד את המספרים, המספר במכנה שאני עושה לו עצרת הוא אי-זוגי, אני מוריד אותו, פחות 1 חלקי 1 עצרת, פחות 1 חלקי 3 עצרת, וכשהמספר הוא זוגי במכנה, 2 עצרת, 4 עצרת, אני מחבר אותו, ועוד 1 חלקי 2 עצרת, ועוד 1 חלקי 4 עצרת, אז באופן כללי, איך אני יודע אם אני מחבר את 1 חלקי n עצרת, או מחסר אותו? וואלה, אני לא יודע. לכן אנחנו מכפילים במינוס 1 בחזקת n, שאומר שאם n הוא זוגי, אז זה באמת יוצא פלוס, ואתה מחבר אותו. אם n הוא אי-זוגי, אז זה באמת יוצא מינוס, ואתה מחסר אותו. עכשיו, זאת מסקנה שמגיעים אליה על ידי שימוש בעיקרון ההכלה וההדחה. מה שעושים זה אומרים, בואו נסתכל על הקבוצות של כל התמורות שבהן המספר 1 מופיע במקום, כל התמורות שבהן 2 מופיע במקום, ואז מסתכלים על איחודים, פחות חיתוך, פחות חיתוך, פחות חיתוך, וככל שחותכים יותר קבוצות, זה יותר איברים שמופיעים במקום. שוב, אם יהיה זמן, לא בטוח שיהיה מסקל השעון. אולי באמת נרחיב על זה מעט בבחינת איך מוכיחים את זה, אבל קודם כל, למה זה בכלל מופיע כאן? אז בתוך הנושא הגדול של קומבינטוריקה, זה בוודאי לגיטימי. תמורה זה מה שדיברנו עליו בעבר, בתוך הנושא של קומבינטוריקה. לספור כמה יש, זה בוודאי שייך לקומבינטוריקה, זה ממש משמעות המילה. למה זה מופיע בהכלה והדחה? כי אישו, אם רוצים להוכיח את זה כמו שצריך, ואני לא בטוח שזה מה שאנחנו רוצים, אז צריך להשתמש בעיקרון ההכלה והדחה. בואו נרשום, אולי שתהיה לנו איזושהי דוגמה בכל זאת. אבל אלעד, זה לא אמור להיות מינוס 1 בחזקת n ועוד 1? לא, למה? אם זה פלוס, אם זה מספר זוגי, אז אני מוסיף אותו. לכן אני רוצה שזה יהיה פלוס כשהמספר הוא זוגי. זה שונה, זה בדיוק הפוך ממה שעשינו קודם. כי קודם זה היה בחזקת n ועוד 1. כי שם את הזוגים חיסרנו... בנוסחה בהכלה והדחה. כן. כן, בדיוק. מה שאת אומרת נכון לגמרי, את גם אומרת למה זה נכון. כן, אני מסכים. אם אני רוצה להוסיף את הזוגים, ולחסר את האי-זוגים, אז אני צריך חזקת N. אם אני רוצה לחסר את הזוגים ולהוסיף את האי-זוגים, באמת מה שקרה בעיקרון ההכלה והדחה עצמו, אז מינוס 1 בחזקת N ועוד 1, פשוט להתאים בין הסימן לבין הזוגי, שאני רוצה להוריד או להוסיף, והאי-זוגי שאני רוצה להוריד או להוסיף. אולי אפילו לפני הדוגמה, לא יודעים מה שום דוגמה, ואז אולי נעיר מה שצריך להעיר, משהו לא חשוב, אבל בכל זאת נעיר אותו. למשל, כמה תמורות אי סדר מלא של 1, 2, 3, 4 יש? אז אני מציב 4 בנוסחה שלי. 4 זה בעצם לחשב את הכל עד ל-4, אז את כל ה-3 נקודות אני לא מצריך. הסכום מגיע ל-4 ופה זה נגמר. וחוץ מזה, אין, אני יודע שהוא 4 עצרת, כן? אז בואו נרשום את זה. וזה נטו מספר, כן? לחשב. 4 עצרת זה 24, ויש לנו פה 1 פחות 1, ועוד חצי פחות שישית, ועוד 1 חלקי 24 זה 12 פחות 4 ועוד 1 זה 9. אם ממש בא לכם, אפשר גם לרשום, זה לא כזה הרבה, אפשר ממש לרשום אותן מפורשות. כן, כל התמורות כמו זאתי, יש לה עוד 8 חברות, שבהן אף אחד מהמספרים 1 עד 4 לא נמצא במקום. שאלות על איך השתמשנו בנוסחה בשביל המקרה הזה? אז מה שרציתי להעיר, כן, אז ככה גם הערה, לא חשוב, אבל בכל זאת כדאי שנשים לב לזה, מבחינת מה אנחנו אמורים וצריכים לעשות, אז נשים לב, בלי לשים לב, אלא מכיוון ש-0 עצרת זה 1, כמו שכבר דיברנו, אנחנו יכולים לרשום את הנוסחה עם איזשהו
סידור קצת יותר חוזר על עצמו, במקום לרשום 1, בואו נרשום 1 חלקי 0 עצרת. ואז כאילו זה איכשהו האיבר הראשון מתכתב עם איך ששאר האיברים מתנהגים, 1 חלקי 0 עצרת פחות 1 חלקי 1 עצרת, וכן הלאה וכן הלאה, ותכלס, אם אני רוצה לרשום את זה אפילו יותר מקוצר, אני יכול להשתמש בו בסימן הסכום. הרי יש לי פה סכום, זה ועוד זה ועוד זה ועוד זה. אז בפועל, איזה סכום אנחנו עושים פה? נגיד K. אבל אלעד, המספרים הם 1 עד 4, לא מ-0 עד 4. לא, זה במקרה, זה במקרה הספציפי הזה, אני מדבר על המקרה הכללי. לא, אז אני שואלת למה 0 עצרת מצטרף? כי המספרים הם מ-1 עד N או מ-1 עד 4, מה שנבחר. יש לי בנוסחה את ה-1 הזה, נכון? לא, השאלה שלי האם גם אם הוא לא חלק מהמספרים 1 עד N, יש את החלק של 1 חלקי 0 עצרת? לא ככה מעין את השאלה, זאת היא הנוסחה, נכון? כן, שאתה אומר תמורת היא סדר מלא של המספרים 1, 2 עד N. זה לא כולל המספר 0, אז למה 1 חלקי 0 עצרת גם נמצא בנוסחה? אז שוב, בנוסחה יש לי פה 1, נכון? בואו שרשם. לא, את זה הבנתי. אוקיי, אני אשאל את זה אחרת. אם מדובר במספרים מ-0 עד N, אז יהיה לי 1 פחות 1 פחות כל השאר? אז שוב, במקום לחשוב על זה כעל 0 עד N, אני פשוט טיפה אסדר את זה ולחשוב על זה כעל 1 עד N ועוד 1. במקום עד N. בסך הכל, יש לך N ועוד 1 מספרים. אני אומר, מלכתחילה, כמו שגם רשמנו, ואמרנו את זה כשרשמנו את זה, נוח לחשוב על תמורה כעל 1 עד N. אבל מה שחשוב, צריך מספר האיברים. אם הייתי שואל אותך, בכמה אופנים אפשר לסדר N אנשים בשורה ולא מספרים, אותו דבר, N עצרת. בכמה אופנים אפשר לקחת N אנשים שעומדים בשורה ולסדר אותם ככה שאף אחד לא נמצא במקום שלו, היא סדר מלא של N אנשים. מה שחשוב זה המספר. כיף לנו לנסח את זה כי זה נוח באמצעות המספרים 1 עד N. אם את רוצה לשאול על המספרים מ-0 עד N, תחשבי עליהם כעל בסך הכל N ועוד 1 מספרים, ולכן תחשבי עליהם כעל המספרים מ-1 עד N ועוד 1. במקרה שוב, הספציפי שלי, מה שרציתי להעיר זה שבמקום 1, אני יכול לרשום 1 חלקי 0 עצרת, כי שניהם הרי שווים ל-1, ואז אפשר לדחוף את זה בתוך נוסחה של סכום, מינוס 1 בחזקת K, זה לא פה, אלא פה, מינוס 1 בחזקת K, כפול 1 חלקי K עצרת, שהיא נוסחה ככה פר סגורה, בלי 3 נקודות באמצע, מצד שני, אם נשים לב לנוסחה המפורשת, תכלס שני האיברים האלה מיותרים. הרי הם מבטלים אחד את השני, כן? מצד שני, או כמו כן, לא יודע אם זה הפוך, שהמילה מצד שני מתאימה פה, אז בואו נרשום כמו כן. שני האיברים הראשונים, תמיד מבטלים זה את זה. תמיד שווים ל-1, ומבטלים אחד את השני. ולכן אנחנו תכלס יכולים לרשום שלמה שווה הנוסחה שלנו. רגע, לא התקתי את זה נכון. שים את זה פה. תכלס למה שווה הנוסחה שלנו, אני פשוט יכול להיפטר משני האיברים האלה. הם מבטלים אחד השני תמיד. ותכלס, שנייה אני ארד שורה, אני אשמע את זה כמו שצריך, אני יכול לרשום את זה באופן הבא. אני יכול לרשום את זה בתור הסכום שמתחיל תכלס ב-2. כי שני האיברים הראשונים של הסכום, 1 פחות 1, בכל מקרה מבטלים אחד את השני. אז אם כבר, אז כבר, אם כבר רוצים לתאר את הנוסחה באיזושהי דרך יותר מקוצרת או משהו כזה, לא באמת צריך שהסכום יתחיל מ-0, כי בכל מקרה האיבר 0 והאיבר 1, מבטלים אחד את השני, ותכלס, מי שמתחילים לעבוד, גם הדוגמה שרשמנו פה, זה האיברים שמתחילים ב-2. אז אם כאילו, ככה זה הערה, שזה לא כזה קריטי, כן? אז אני אעשה 1 פחות 1, כמה זמן זה ייקח לי? 0. אבל עדיין, אם רוצים טיפה לסדר, טיפה לדייק, אז אפשר אפילו לרשום את הדברים, כמו שרשמנו אותם עכשיו. שאלות על מה שרשמנו עכשיו? אוקיי, אז דוגמה
לבעיה שמשתמשת באי סדר מלא, זה בעיה שאפשר לקרוא לה בכמה אופנים, זה בעיה נפוצה, יש עליה אולי אפילו ערך בוויקיפדיה, אני רוצה לקרוא לה בעיית המזכירה המבולבלת, אבל זה לא נראה לי השם הרשמי, אז אני שנייה אחפש לכם איך זה נקרא, בעיית המזכירה המבולבלת, אני אחפש בגוגל, כן, לראות אם הוא נותן לי, מבין מה אני רוצה, בעיית המזכירה הרשלנית. בוויקיפדיה זה נקרא פשוט בעיית המזכירה. בסדר? בלי לכנות אותה בכינויים. פשוט בעיית המזכירה, אז אולי בואו נרשום את זה גם אנחנו ככה. אז דוגמה, בעיית המזכירה. בעיית הדבר גם אפשר לקרוא לזה. למה? הרעיון הוא כזה. הבוסית נתנה למזכירה אין מכתבים לשלוח לאין אנשים. ואין מעטפות שעל כל מעטפה יש את השם של מישהו. השם של אחד מהנמענים. שם של אחד מהאנשים האלה. אתה מילה מעטפות, סתם. ואין מעטפות. לא כתבת מעטפות, ואין מעטפות. אוקיי, פה. זה זמן להבין מה זה. אוקיי. ואין מעטפות, מעטפה, יש שם של אחד כל אחד מהאנשים. מה המזכירה צריכה לעשות? המזכירה צריכה להכניס את המכתב הנכון למעטפה הנכונה, ולשלוח אותו. המזכירה צריכה להכניס כל מכתב למעטפה שלו. מכתב שמיועד לברוך, למעטפה שכתוב עליה ברוך. המכתב שמיועד לנורית, למעטפה שכתוב עליה נורית, וכן הלאה. אפשר לשאול את עצמנו מה הסיכוי שהמזכירה תפשל, כלומר שלפחות מכתב אחד לא ייכנס למעטפה שלו. אבל מה שאנחנו שואלים זה את הדבר הבא. בכמה אופנים המזכירה יכולה לפשל עד כדי כך, ככה שאף מכתב לא ייכנס למעטפה הנכונה. כן, הבוסית רוצה לפטר אותה. אם אפילו מכתב אחד יצליח להכניס נכון, היא תלך למשאבי אנוש, תגיד לה מה, תראי, מכתב אחד הכניסה נכון, את לא יכולה לפטר אותה ככה סתם. הבוסית, כדי לפטר אותה, צריכה שהיא כל המכתבים, לא יוצא מן הכלל, תכניס לא למקום הנכון שלהם. בכמה אופנים המזכירה יכולה לבלבל את זה עד כדי כך? להכניס את המכתבים למעטפות, כך שאף מכתב לא ייכנס למעטפה הנכונה שלו. אז תוכל לפטר אותה ויהיה פה שלום ושלווה, לא יודע, משהו כזה. מה שמעניין פה אותנו, זה פחות מעניין, אבל זה כאילו לדבר על מה קורה כשאין הוא מאוד גדול, כן? כשמתקרבים לאינסוף מכתבים, יוצא מספר די מפתיע, לא מפתיע אם צוברים מספיק ידע מתמטי, אבל כרגע עוד אין לנו את הידע הזה, זה פחות דחוף לי. אז אם אני שנייה מסתמצם חזרה על השאלה, ואיך מתקשר למה שאמרנו עכשיו, אז זה ממש אותו דבר. אני רוצה שכל מכתב, תקראו להם מכתב 1, 2, 3, עד המכתב ה-N, אני מסדר אותם, במעטפות שלהם, שעכשיו למעטפות כעל המקומות, ואני רוצה שאף מכתב לא יהיה במקום. אני רוצה שכל מכתב ילך למקום אחר מהמקום המקורי שלו, למעטפה אחרת מהמעטפה שמיועדת לו. אלו בדיוק תמורות אי סדר מלא, נכון? אף אחד מהמכתבים לא נכנס למעטפה שלו, זו בדיוק תמורת אי סדר מלא. אם נמספר את המכתבים והמעטפות המתאימות להם, כל אחד באחד, שתיים, ככה, עד ל-N, אז אני רוצה שאחד לא יהיה באחד, ושתיים לא יהיה בשתיים, ושלוש לא יהיה בשלוש, וכן הלאה. אנחנו רוצים, אנו שואלים בכמה אופנים כל K לא נשאר במקום.
אפשר לנסח את הבעיה אפילו אחרת, שהמזכירה קיבלה את המכתבים בפנים, ואז היא הרבבה אותם, זו מזכירה לא רשלית, המזכירה הנקמנית, או לא יודע, משהו כזה. זו בדיוק, כמו שאמרנו, תמורת אי סדר מלא. ולכן התשובה לבעיית המזכירה, היא באמת הנוסחה של תמורת אי סדר מלא. עכשיו שוב, זה דברים שפה נסח גם באופן מעט שונה, כן, שהמזכירה היא זאתי שלא עושה בעיות, אלא זאת שצריכה לסדר את הדברים כמו שצריך, כן, לסדר אותם איך שהם מסתדרים. כאילו, מה שאני אומר, גם, תסתכלו גם טיפה, אם בא לכם וזה מעניין ויש לכם זמן, בערך הוויקיפדי של זה, כאילו אפשר לנסח את זה הפוך. אפשר להגיד, המזכירה, לא יודע מה, מקבלת באמת אין מכתבים, ויש לה אין מעטפות, ועל המכתבים לא רשום למי הם. ואז היא צריכה לסדר את זה ככה שהם כן ילכו למקום הנכון. ואז כאילו היא רוצה בדיוק ההפך מתמורות אי סדר מלא. ואנחנו יודעים שבקומבינטוריקה לחשב את ההפך ממשהו, זה כמו לחשב את המשהו, פשוט לעשות עיקרון המשלים. גם היום עשינו כמה דוגמאות כאלה. עכשיו ננסח את הבעיה האחרת, בעיית המזכירה זה שם כללי לדברים שיותר מורכבים ממה שאנחנו מתארים פה, וגם שוב, על מה שאנחנו מתארים פה, אפשר להמשיך ולשאול דברים נוספים. כלומר, למשל, אמרתי דוגמה של דברים שאוהבים לשאול מדעי המחשב, מה קורה כשאין גדול? כן, לאן דברים זזים? אז כש-N זה 4, יצא לנו פה 9 וזה, מתוך סך כל התמורות של 4 שזה 24, 9 מתוך 24 זה, לא יודע מה, קצת יותר משליש, כן? מה קורה כשמתקדמים עוד ועוד, כן? כמה תמורות אי סדר מלא על מיליון מכתבים יש, מתוך כל התמורות של מיליון מכתבים? מה החלק היחסי? אז יש לי תשובה. כן, ככל שאין גדול, גדל והולך, תמורות האי סדר מלא מהוות איזשהו חלק יחסי מסוים מתוך סך כל התמורות. האמת היא שגם בחוברת מזכירים את זה בקטנה, אז אולי כדאי שנרשום את זה, אבל שוב, זה כבר פחות חשוב. בהערה. איך מגיעים למספר הזה? אז זה פחות דחוף לי עכשיו. האמת היא שבמהלך התואר, הידע המתמטי שתצברו יספיק כדי לנמק את התשובה שכבר ניתן פה, אבל אנחנו כרגע עוד לא בשלב של לסיים את התואר, אז רק נוותר על זה, רק נרשום את מה שאני רוצה לרשום. אז הערה, במקרה של n שווה 4, יש, כמו שראינו, יש, כפי שראינו, 9 תמורות אי סדר מלא, ויש 4 עצרת של סך כל 24 תמורות בכלל. כלומר, החלק היחסי של התמורות אי סדר מלא, של התמורות אי סדר מלא מתוך כל התמורות, הוא 9 חלקי 24. ככל שאין גדל והולך, אפשר להראות שהחלק היחסי של התמורות אי סדר מלא מתוך כל התמורות הוא בערך 1 חלקי אי. כשאי זה המספר הזה במחשבון, מה הוא בכלל, זה נושא לקורס אחר, שזה סוג של מעניין בפני עצמו, כל החישובים האסימפטוטיים האלה, מה קורה כשאין רץ וגדל, הם דברים שמעניינים אותנו בסך הכל במדעי המחשב. אפשר גם, בספר האמת זה לא מוזכר, אפרופו הזכרתי היום את הבדידה 2 של חולון, אז שם דווקא כן יוצאו טיפה להזכיר את זה, לתאר איזושהי דרך אלגוריתמית לבנות תמורות אי סדר מלא, כן, כאילו פה רק אמרנו כמה יש. איך אני יכול לתאר את כולן? כלומר, במקרה של למשל 24
תמורות בסך הכל של ארבעה איברים, מתוכן יש תשע תמורות, היא סדר מלא, האם יש איזושהי דרך לתאר באופן אלגוריתמי, תעשה ככה א' ו' ג' ותקבל את כל תשע התמורות האלה באופן כללי, האם אפשר לתאר איזושהי דרך אלגוריתמית, שוב, תעשה א' ו' ג' ותקבל את כל תמורות היא סדר מלא של קבוצה מסוימת, התשובה היא כן, אבל שוב, כל אלה שאלות שאפשר לשאול, ואנחנו פחות שואלים, רק לסיכום, סיום, whatever, שתקראו לזה, הנושא של החלה והדחה, הבאנו את המושג של היא סדר מלא, שוב, שהוא בעצם פתח להרבה שאלות אחרות, אבל אנחנו יש לנו סילבוס, זמננו לא כזה ארוך, דברים שאנחנו צריכים לסמן עליהם וי, ודברים שאנחנו צריכים לומר, ויש דברים שלא, אמרנו דעתי מספיק, ובזה באמת נוכל לחתום את הנושא הזה של תמורות אי סדר מלא בפרט, ושל החלה והדחה בכלל. אפשר גם במובן מסוים לומר שאחרי פחות או יותר ארבע הרצאות סיימנו את הנושא של קומבינטוריקה, אבל אני לא הייתי קורא לזה ככה, כלומר, אני אצלו בחוברת, כפי שמופיעה במודל, אז הפרק של קומבינטוריקה באמת פחות או יותר נגמר בנושא של החלה והדחה, שנגמר בנושא של תמורות אי סדר מלא. יש בסוף עוד איזשהו משהו קצר של טיפה להרבב בין קומבינטוריקה וסדרות נסיגה, זה לא משהו שנעשה, לא צריך לדאוג, יכולים בעצם לדלג על זה. למרות שזה לא כאילו משהו חדש או משהו כזה, אולי כן נדבר על זה טיפה פעם הבאה. מה שאני כן רוצה לומר זה שכאילו יש בחוברת פרק נפרד לנושא שנקרא עיקרון שובה חיונים, אבל נדבר עליו בשבוע הבא. מה שרוצה לומר זה מבחינתי עיקרון שובה חיונים הוא גם חלק מקומבינטוריקה, אז כל עוד לא סיימנו אותו, לא סיימנו קומבינטוריקה, אבל זה משפט די קצר, אז בהחלט שבוע הבא יספיק כדי לסיים אותו, וגם עוד אולי דברים שאני רוצה לומר על קומבינטוריקה, ועוד לא הספקנו להגיד. ברגע שסיים את זה, את שבוע הבא, יישארו לנו, אם אני לא טועה, עוד שתי הרצאות, לא כולל זמן עודף שאולי יהיה בשבוע הבא, שאותן נקדיש לנושא של גרפים. לא יודע אם לסיים את כולו, כמו שאמרתי בתחילת הסמסטר, אנחנו רוצים להבין, לא להספיק, אז נראה כמה נספיק, אבל אלה דברים שפחות צריכים להדיק אתכם. וגם כמו שאמרתי, פחות מדהיגים אותי. בכל מקרה, אנחנו באיזשהו שלב שבו אנחנו די מסיימים כבר את הנושא של קומבינטוריקה שליווה אותנו כמה הרצאות. טוב, נראה לי שלא נספיק עוד איזשהו משהו, גם תכף נסיים אותו מדי זמן. בואו אז נסיים להיום. יש שאלות על מה שאמרנו היום? אז לא הבנתי, מה הפתרון של הדוגמה האחרונה שעשינו בעצם? לא הבנתי, על איזה שאלה את מדברת? על כאן, על הבעיית המזכירה. לא, אז שוב, יש לה בדיוק תמורות אי סדר מלא, מה שרשמנו פה, כן, אין הצרת, כפול, זה וזה וזה וזה. אמרנו, זה בדיוק תמורות אי סדר מלא. לא נתכח לסך את זה כבעיה, אבל זו התשובה. תודה, תודה רבה. שאלות נוספות? טוב, אז בואו נסיים להיום. אפשר רגע שאלה רגע באופן בבקשה? כן, בטח. מה היה מצופה מאיתנו בשאלה הרביעית האחרונה לגבי הקומבינטוריקה? זאת אומרת, אני עניתי את התשובה תשובות הסופיות ללא הסברים, וירד לי על זה ניקוד, אז רציתי שתסביר מה מצופה. מצופה, כמו שגם רשום בבוחן עצמו, לנמק כל מה שעושים, תשובה סופית אף פעם לא תספיק במבחן מתמטיקה. זאת אומרת, לא תוצאה, אלא גם את הדרך לחלק את התוצאה למה שהיא... יותר מזה, הדרך זה הפתרון. תוצאה הסופית, גם אמרתי את זה בקומבינטוריקה המפורשות, כאילו התוצאה הסופית, היא פחות קריטית, אני רוצה שתביא, לרוצה שתסבירו לי למה סופרים כך וכך. אם במקום 9 כפול 8 לא רשמתם 72, נשארתם עם 9 כפול 8, על זה לא ירד ניקוד. מה שחשוב לרוב במבחן זה גם מה רשום בהתחלה, לנמק את כל הצעדים, זה הדרך. עכשיו זה לא נכון רק לשאלה 4 בבוחן של בדידה 2, זה נכון בכל מבחן ובכל קורס מתמטי. הדרך זה מה שמצפה מכם להראות. תשובה הסופית זה דובדבן שבקצפת. אוקיי, תודה.
שאלות נוספות? טוב, אז בואו נסיים להיום, שיהיה לכם ערב מקסים. שיעור מעולה, תודה. בכיף, אנחנו נהנים פה ביחד, וניפגש שבוע הבא, נראה כבר איך יתגלגל משם, כמו שאמרתי, יש לנו לא הרבה דברים לעשות, אבל כן, לא מעט. בינתיים, שוב, ערב טוב, תשמרו על עצמכם. אז אנחנו כן מספיקים גרפים, נכון? גלעד אמר היום שלא נספיק, יכול להיות שלא נספיק לתרגל? זה אולי משהו התכוון? כאילו אמר? לא, לא נראה לי, תראו, יש לנו עוד 3 שבועות, הרצאות ותרגולים. כל מה שלא גרפים, אני נסיים בוודאות כבר בשבוע הבא. מה שישאיר לנו עוד שבועיים, נניח שנוותר על השבוע האחרון, כי לא יודע, כי אין לו תרגול, כי אולי נעשה חזרה, זה משאיר לנו עוד שבוע אחד, השבוע של עוד שבועיים, שבו בוודאות אפשר לדבר על גרפים, לא יודע אם, כמובן לא נעבור על כל הנושא, כי גם עליו אפשר לדבר 4-5 הרצאות, כמו שעשינו על קומבינטוריקה למשל, אבל כן נספיק לעבור על דברים בסיסיים. וגם יהיה זמן לתרגל אותם, בטח בשבוע האחרון לפחות. אוקיי, מעולה. תודה. טוב, ביי ביי, להתראות. תודה. תודה, להתראות. ביי, תודה.